עכשיו תרגיש חופשי להתחיל עם הריקאפ. אוקיי, אז הצוות שכח להעיר אותי. זה מה שאני יודע. הם שכחו להעיר אותי, הם הלכו בלעדיי למבוך, והעולם העניש אותם. שם אולם מול חבורה של מטילי לחשים, משהו של לחשים לא כל כך עובד מולם. ארבעה מהמשהו הזה. כן, אבל הם התמודדו לא רע. אני גאה בהם. אני לימדתי אותם כמו שצריך. ועכשיו הגיע הזמן שאני אתחיל לרוץ חזרה אליהם. ואתה רץ מאוד מהר. כן. דבר שאני, אין לך שום בעיה, רציתי להגיד לך שאין שום בעיה לחזור, אתה יודע איפה השאר, אתה יודע מה צריך להפעיל אותו, זה לא מסובך. כן, אבל... הוא גם יכול לעקוב אחרי העקבות שלנו עם הזריקות שלו. אבל... אני יכול ליטרלי לרוץ את כל המבוך אם אני קונה איזה חפץ קסום קטן חמוד ושם אותו על האצבע. אמרתי לך שזה לא נחוץ, אבל אם אתה כבר פה, האם באמת רצית להשלים עוד קצת קניות לפני שאתה נכנס אותי בחזרה? האם זה בסדר להתייעץ רגע עם הצוות? כי כל מיני אנשים אמרו פה דברים מאוד מעניינים אחרים שאפשר אולי לקחת? כן, בטח. הצעות ותגובות שלכם, אלם הציע מספר דברים, אז על השולחן נמצא, אגב, רק החפצים מהסוג היותר זול כביכול. אני התעניינתי ב-Ring of Water Walking, אלם, או ב-Insignia of Claws plus one. אני רוצה להגיד לך על זה, ש-Water Walking, אני עדיין לא מכיר את כל המבוך על בוריו, אבל לפי מה שראיתי עד עכשיו, לא נראה לי שזה יראה הרבה שימוש, ויש לכם פתרונות אחרים לשביל זה. לפי דעתי זה לא שווה לך לבזבז את החפץ קסם. אני כבר הבאתי דוגמה למה פותר את זה, להיות מונק. וכן, חוץ מזה שאתה... כן, דרגה של מונק, אם אני בוחר להמשיך, שהמצד שני... כן, גם זה. זה עולה מעט כסף, ויש איזה ייצוא מאוד מאוד גדול ומפחיד, שאולי שווה שיהיה לי את היכולת להתמודד עם ללכת על מים בשבילו. Insignia of Claws יכול להיות לך מאוד שימושי. זה נכון. Insignia of Claws זה נותן פלוס אחד להתקפה ולנזק של המונק פיסטס שלי. בנוסף לזה עלה ever smoking bottle. למה לך ever smoking bottle? כי יש לו blind sight והוא יכול אני ליטרלי יכול להגיד גרנייד, לזרוק לתוך החדר לחכות שנייה ואז לרוץ ממנה smoke grenade. אני יודע מה תקנה bag of tricks. רוב אוף, רוב אוף, אוף מני תינגס. הבק אוף מני תינגס. אז חברים, הצעות. מה אתם אומרים? ללכת על הדבר הפשוט שזה Insignia of Claws plus one? למרות שכנראה שבהמשך אני ארצה Insignia of Claws plus two? בסדר, שיהיה לך פשוט והטוב וזה זול. מישהו אחר יכול להשתמש בזה במקומך בשביל שיהיה לו איזשהו בקאפ נחמד ונקרא ותקפיר אותו. אני אומר תקנה בלון פק רק בגלל שזה משעשע אותי לחשוב עליך מסתובבים בלונים. אני גם הצעתי ברום אוף פליינג כי אז אתה יכול להתחבק בדברים עם תרמוסנס ולהתגנב לאדם. במקרה הזה אני רוצה להגיד שאני אשמח אם יהיה קצת יותר גיוון והחפצים בין הדמויות. למה? זה משעשע קבוצה שעפים על מטטים. מה? קבוצת קווידיץ'. אוקיי, ובזאת, we've been content claimed, המשחק נגמר, אי אפשר להמשיך. No! A dragon appeared and destroyed you. אוקיי. טוב, אז אני מניח שאני אלך עכשיו על Insignia of Claws plus one. Tell me what to roll. Plus one. זה, נהיה, זה uncommon B. זאת אומרת שבמי מצולות אתה צריך לגלגל קוף 100. ומישהו יכול לעזור לו גם, לא? לא, רק הוא עצמו. מצאת Insignia of Claws plus 1. עכשיו, שאתה צריך לשלוף את הדבר הזה, כי זה מורכב. כן, גלגל קוף 20. 18.
18 אומר שמצאת קצת בהנחה, נקלגל 2 קוף 12 פלוס 1. לא רע. 19. אז ממחיר רגיל של 800, זה בעצם עולה 6.81, 648 GP. אני מעדכן כבר את הקובץ. Thank you very much. ואני מעדכן את הבונוסים שלי. אתה יכול פשוט להוסיף, רגע, אתה מנהל ב-Roll 20 או ב-D&D Beyond? Roll 20. מתי שאני אצטרך להתקן את ה-D&D Beyond? אה, אז כדאי, כן. כן. אוקיי, עוד משהו? אתם רוצים שאני אקנה פושנס או משהו? לא יודע, נראה לי אנחנו בסיים פושן, נכון? יש לנו בינתיים שני קונטינג'נסי, יש לנו בינתיים שתי קונטינג'נסי בלי קשר לפושנס. כן, יש לי כרגע שני לינק. לא קנינו איזה פושנס? לי יש שניים. מי שקנה כתב על עצמו. יש לי פושנס, סליחה. אוקיי. יש לי. אז לא צריך עוד משהו נראה לי. יש גם אחד בתוך הדלי, בתוך החור, קוראים לזה. לי, בתור החור, בתור החור. טוב הזה שאנחנו מאחסנים דברים. יש מקום שם, יש אחד שם. ליתר ביטחון. אוקיי. אם נחזור רגע למבוך. כן, אז אני אשמח, תגיד לי אתה מתי אני נכנס ולאן. אני כעיקרון מה שאני אבחר לעשות זה לשלם את האחד זהב, אני מסמן לעצמי עכשיו. ואני אשמח to rush down אליהם, בדרך אני מניח שאני אתקל בשומרים בקומה 2 אם אני לא טועה, ולהגיד להם משהו בסגנון אל תרדו לקומה 4 זה היה אני חושב, אני אבוא לקרוא לכם, זה לא ייקח לי הרבה זמן לעשות את זה כשצריך, אני אבוא לקרוא לכם כשצריך. כשאתה מגיע לקומה 2, אתה רואה שיש בהחלט כמה אנשי ידיים אפורות מסתובבים להם בשוק של הגובלינים, וגם אתה רואה שהם השתלטו קצת על המעברים לכיוון מערב, איפה שהייתה, איפה שמצאתם את השף המטורף, וחלק גם התחילו להתפשט לכיוון שאר המסדרונות, וכשאתה אומר להם את זה, אז אחד הם, כן, את החברים שכבר אמרו לנו את זה אתמול, ואנחנו מעבירים את המידע. Very good, very good. Very good, sir. Very good. אוקיי. חזרה בקומה 6. שבזבזנו את כל היום בלהעביר דגים למקום חדש לגור בו. כן, אבל זה גם אחד הדבר חשוב לעשות. אתם נמצאים פה. ואם תעצרו אותי אם זה יותר מדי, אם זה מהר מדי, אבל שכחתי לשלוף את ה... זה שאלה, האם צל רוצה לתחקר אנשים בדרך למטה או שהוא ממהר? עידן? עידן. חזרתי, סורי, הכלב שלי משתגע פה קצת, אז הייתי רגע לא ליד המיקרופון. אבל תגיד לי אתה מה אמרת רגע? האם אתה רוצה לתחקר אנשים בדרך למטה או שאתה ממהר? כן, אני אתחקר אנשים. גלגל אינבסטיגיישן או אינסייט? אני מבקש לשאול האם אני יכול לעשות את זה באדוונטג' בגלל החפצים שלי. לא. כי זה אינבסטיגיישן מסוג מסוים. אוקיי. Not that kind of investigation. אוקיי. תגלגל פרסוויז'ן. אז אתם מגלים את הרמז הבא ששלפתם במקדים. אני אשים אותו בדף הראשי שתראו אחר כך, אבל בקצרה הוא אומר What drow fear? Part of Under Mountain was carved out by the drow. Muiral, said to be a former bodyguard and apprentice of Halastars, claims this domain and hunts trespassers for sport. These halls are littered with the bones of the slaughtered. Even the dark elves speak of Muiral in hushed tones. Anyone who can terrify the drow should be avoided at all costs. Cool. זה משהו שעוד לא נתקלתם בו. בקומה 6
בדיוק אנחנו חוזרים כשגיבורנו באים לחקור את החדר שהיה שמור כל כך ביסודיות. בפנים יש חדר מעוצב מכל מיני נישות, ובארבע פינות יש פסלים של מה שנראה כמו גמדים, גמדים מאוד מאוד מרשימים, עומדים ככה בביטחון, והם יחסית גם גדולים מהרגיל. וליד אחד מהם נמצאה פיסת פליז מוערכת שנראית כמו מה שהיה חסר לטובה שמצאתם. שיר בדיוק אמרה, אמרתי לכם שיש בזה שימוש. כן, מאוד שימושי. אני יכול לחקור את החדר לראות אם יש כאן משהו שלא נראה להם? כן, לא מצאתם כלום, אבל אם קייר רוצה לחקור יותר הוא יכול לגלל אינבסטיגיישן. יאללה, יכול להיות שיש כאן משהו שהוא לא מג'יק. עדיף שאני אבדוק, כי יש לי יתרון על דברים. או שתביאו אותי לשם. כן, אבל כמו שאני, באמת אני נוסעתי שאני צריך להרגיש את זה לקבוצה אחרת שאני מנחה לה, של המיקום הבדיוני מבחינתי זה הכי חשוב. אל תשאלו אותי דברים, אלא אם כן זה נושאים של מטה, של חוקים, של איך אנחנו מתנהלים מבחינת המשחק עצמו, תשאלו את העולם. וכששחר אומר, קיירו בודק אם יש משהו פה שאולי לא נראה טוב, אולי לא נראה, אולי מסתתר, אז אני מבקש שקיירו יגיע investigation, כי הוא הפעיל פעולה על העולם. אוקיי. שתיים. אתה לא מצפה שום דבר יוצא דופן. תן לי, אני אסתכל בינתיים, אני רוצה, אני כאילו רואה אותו, אוקיי. עוד יותר טוב, אני מקווה. אל תחכה אותו, תחקור כמו שצריך. וסקרול הולך לטייל. סקרול הולך, מתחיל להביא את החלקי שריון חזרה לאיפה שהם היו. לא, לא, אין חלקי שריון. אוקיי, כאילו זה משום מה לא יצא לי בפעם הראשונה. אוקיי, אז פעם ראשונה. אספנו את השריונות, יואל. אספנו את השריונות? אוקיי. למה ביתרון? כי אמרת לי שכל דבר שקשור לחדר הזה הוא ביתרון, בקומה הזאת הוא ביתרון בגלל הספר הוא שמצאתי. לגבי להתמצא בקומה. לא, לגבי דברים סודיים או כאלה בקומה. אוקיי, גרגל קוף ארבע. כשאתה מסתובב פה בחדר אתה די בטוח שאין פה שום דלת סודית, שום דלת סתרים, שום דבר שאולי מתחבא או מנגנון פה, ותצטרכת להסביר לי למה, אבל אתה מזהה שהדמות הזאת זה ברונר טרוסילבר, אל הגמדים של הבית והאח. סורי, לא שמעתי את המשפט. אתה מזהה שהפסל הזה הוא של ברונר טרוסילבר, שהוא אל גמדי של בית ואח. תסביר למה אתה יודע, הוא גם אמר. כחלק מהעובדה שברגע שעליתי למעלה וגיליתי שאנחנו נמצאים בקומה של גמדים, הלכנו בין היתר, בין הזמנים הריקים שלי שלמדתי קסמים, זה ארוחת צהריים, ככה פלפלתי את הזמן עם קצת חקירות על ההיסטוריה של הגמדים בקומה הזאת. זה חומר קל לקריאה. אני מתאר לעצמי ככה את אברוס ככה יושב באחוזה, ככה עובר על החשים, ככה מעתיק, בודק, ודפעם כשהוא מסיים אחד כזה שביל המנוחה, אז הוא לא חוצה רעים ככה מדפדף ב-Almanac of Dwarven Thingies, ופשוט קודם ככה מעביר דפים על אלים שלהם. האנציקלופדיה לגמדות. משהו כזה. זה לא הגיוני. למה שהשריונות האלה ישמרו על חדר הזה שאין בו כלום חוץ מ... פסלים של אלים, קיירו? פסלים של אלים, מי רוצה לגנוב פסל של אל? תסתכלי על זה, זה פסל שלם, איך את מצפה שמישהו יגנוב אותו? אתה לא מנהל פסל של אל, אתה משחית אותו אם אתה רוצה לעשות משהו רע. האנשים סתם יהיו משועממים להשחית פסלים? אף פעם לא ראית מקדש שמישהו הגיע לשם, שבר את הכל ושם את הראשים של הכהנים על המזבח? לא. מה אני יודע על ההיסטוריה של רגע, אני רשמתי את השם? מה השם שלו שוב? סורי? ברונר טרוסילבר.
אני יודע עליו מבחינה היסטורית? הוא אל גמדי. לבריאות. איפה זה נמצא? בעיקרון זה הוא אלה, היא אלה גמדית, נקרא The Revered Mother, Goddess of Hearth and Home, Honesty and Faithfulness, Oaths, Loyalty and Honor. מכיוון שלגמדים משפחה ובית זה מאוד חשוב, זה אחד האלים הבאמת יותר חשובים להם. ערן, כן. אני האם שיר כאשר ייחס לחדר מסתכלת לפסלים, האם היא רואה משהו שיכול להיות קשור לנגינה והופעה? באחד מהתנוחות שלהם? לא, אין פה משהו שנראה כאילו. אחד מהם נראה כאילו מחזיק פטיש גדול. השנייה אתה רואה, פשוט ככה, נראה כאילו היא מוכנה לחבק או להחזיק משהו. השלישי, מחזיק פטיש, אבל לא בעמדה כזאת, אלא יותר ככה מוכן להרביס למישהו עם זה. והשני הוא כזה לבוש את ככה, עומד יותר סופר הירו פוז, לבוש כאילו הוא משקיף על משהו חשוב. שיורד, טוב, אני מנחש שתגידו לי אם אני צודקת. זה לאהוב דברים, זה לכרות דברים, זה להילחם. והיא הולכת לחבק את הפסל עם הידיים הפחות. לראות איך זה, מה זה יעשה? כלום. טוב, אם שיר את סיימת לחבק פסלים, אנחנו יכולים אולי להתקדם. כן, לא, רגע, רק דבר אחד. מישהו מזהה את הפסל שעומד בצורה חשובה? של מי זה או מה זה? לא. תן לי לחשוב רגע. הקטע מצחיק שסקרול עסוק בחוץ ואף אחד לא קורא לו, זה... כן, אבל סקרול, אבל איפה סקרול באמת? סקרול בחוץ. סקרול, בוא לפה! סקרול! אוקיי. מסתכל על הפסל, אתה מזהה, מה זה? מסתכל עליך, וכותב במחבט, גמד. שיר כזה יורדת עם המטפטה טיפה לכיוונו, נושא לו כזה פלק על הראש מלמעלה, יופי. מעולה. אני כאילו אוהב מזהה את האלים. גלגל רליג'ן. רגע. זה רק אני או שמישהו מזמזם ברקע את פים דינה, אתה גם מדהים, ממש מעולה. ולא... עשת אותי. יש קצת משטרה מחוץ לחלון שלי. רגע, אתה אומר שהם החליפו את הסירנות למדינת הגמדים? לא, לא, זה באמת ברמת המדינת הגמדים. אני מתחיל על עצמי גיידנס קודם. אוקיי. כי הוא אינת. תעזרי לי לעצמי אלה. חברייך לשבית. אוקיי. 17 זה טוב. זה לא כלל גיידנס. זה כלל גיידנס. זה מורדים. האל היצירה הוא כנראה הכי חשוב להם. זה ברונר טו סילבר. God of Hearth and Home. זה... קלנגדין סילברבירד, אל הקרב, וזה מרתמור דווין, אל המחקר והשיטוט. והשיטוט. God of Exploration. איפה זה היה, זה של הטובה? ליד קלנגדין. קלנגדין שזה המחקר והשיטוט? לא, פה, זה אל הקרב. אל הקרב. כן, זה מקום טוב לטובה. אני מזכיר לכם שגם... סימן טוב! בסוף המפגש הקודם רציתם לנוח כי כבר מאוחר. אוקיי. טוב, אז מה, שנחכה עד שצל סוף סוף יצא מהצדלים? בוא כבר צל! להסתכלת לאחורי אחד הפסלים. אני פשוט יושב וכאילו עוסק... אני בא ולוקח את ה... כאילו לוקח חתיכת מתכת. וכאילו עושה כזה איזשהו כיוון אקראי מסאג' צל אתה שומע וכיוון אחר צל אתה שומע וכיוון אחר צל אתה שומע כבר הוא יעלה די נקלו
אברוס. תגיד לי אתה, אירן, מתי אני שומע מה? אני אגיד. אברוס. I think so. תגיד, אתה אמרת שאתה לומד את הלחש של יצירה, אתה יכול לעזור לי להכין בזה חצאית? והיא מוציאה לך את השריונות, את השילדים של האלם הורורד? אוקיי. אתה רוצה כאילו שאני אכין בזה סוג של שריון? כן, כאילו מין אביזר שריון נוסף. אני צריך לנוח בלילה ולשבת על הקסמים, אבל כן, אני יכול לשבת על זה. אז מחר אתה מכין לי, כן? כן, כן, מחר. Where the corpse of your enemies? אתם פותחים מחנה באותו חדר? נפתח בחדר של האלים? כן, האלים זה האלים הגנו עלינו, יש פה את אל המלחמה. אוקיי, סבבה. שחר כתב שיש לו בעיות אינטרנט בינתיים. אוקיי, אנחנו נמתין. והנה התחבר חזרה. בינתיים אני מתחבר מהטלפון, מקווה שהאינטרנט יסתדר מהמחשב. אני רואה שאלון לא עדכנת את הדיספליינים שלך לדרגת 9. נכון. ואם זה תפס לכם תמיד המקום, אני בסדר אם תוותרו על השמות שלכם, כי אני זוכר אותם, זה לא בעיה. אני גם יכול לשנות את עצמי ל-9. אתם מקימים, וואו, אין לי מושג איך אתה מצייר את זה, אבל זה לא נראה טוב. אתם מקימים מחנה בתוך החדר של, של האלים, אני מניח שאתם סוגרים עליכם את הדלת. כן, משהו כזה, אבל... כן, אנחנו סוגרים עליהם את הדלת? לא חובה. יש שזה לא באמת כזה משנה. נראה לי שזה עדיף, לא? רגע, התבלתי בדיסי שלי כל הקרב הקודם. לא משנה. זה הגודל הנכון. הכחתי שעליתי רבה. לא, זה 10 על 10. זה, זאת אומרת, זה 10 פיט רדיוס. אוקיי, זהו, אז... האמת, אני נגד, נשאיר נגד לסגור את הדלת, כי אז יש לנו פחות טווח ראייה על מה שקורה מולנו. כן, אבל... כמו כן... נסגור את הדלת. כמו כן, יש... החדר שמנו הגעתם מואר באור יקרות, וזה מקרין לתוך החדר הזה. הינשוף שלי מסתכל החוצה. אוקיי. על אדום. מלודי גם תבדוק מה קורה שם עם הבליינד סנס שלה. אוקיי. וגם אוקץ עם הדביל סייט, למה לא? כשצל... אני פונה לפול ואומר לפול, ידעת שהטלפים הם אוכל של ינשופים? מלודי, לברוח מפול? הוא ככה די משדר אליך ואומר לך, אתה יודע שאני לא צריך לאכול, נכון? ושאומרת, מלודי, למצוא את צל ולהביא אותו לפה. כן, דבר נוסף ששכחנו לדבר עליו. מה? כמו לכל שאר הקבוצה, גם אני צריך ינשוף. עכביש. כן, אני לא צריך אותו כרגע, אני לא משתמש בו כרגע, אני רק מאזכיר את זה. כשצל מגיע לידיים הפרעות בקומה 2, ושאל אותם לאן החברים שלו הלכו, הם די מכוונים אותך לאותו כיוון של השער לקומה 5, ושם לא קשה לך לעקוב אחרי העקבות שלהם לתוך המנהרה שחפרו לקומה 6. אני גם מרגיש חוסר נוחות בקומה 5. ה-Everlasting Day שם ממש לא נוח. לא, זה לגמרי לא Everlasting Day. זאת אומרת, כשאתה מגיע לשם כשאתה מגיע לשם כבר חושך. יש לקומה הזאת Day Night Cycle משלה. אוקיי. היינו באותו קצב של למעלה? של פני השטח? כשאתה חוזר, כשאתה יורד למטה זה כבר שעת ערב, וכשאתה מגיע לקומה 5 די חשוב שם. זאת אומרת, זה נראה כמו לילה ללא תאורה מלאכותית. יואל, אחלה של תמונה. אני אשמח לזה. מה זה? יואל... יואל שלח אייקון לאייט נשר לינשוף. כן, אני גם שלחתי לפני רן, אם לא שמת למפגש, אייקון לטלף. לא, אני לא אשתמש בזה, אין כבר דברים שהם מלמעלה. שנייה, אני אנסה לשמור את זה.
אם אתם רוצים כל אחד לספק לי יצור אחר. אני הגעתי לקומה 6 אני חושב. שנייה. אני מציע ל... אתה מוצא עקבותר, אני אומר. שנייה. אני ממשיך עם העקבות. כן, כשאתה מגיע לקומה 6, תוקב אחר העקבות, בדרך אתה מוצא שני ערימות אבנים, פשוט ככה באמצע המסדרון. Fascinating. ואתה עובר דרך החדר עם ה... אתה יודע מה, אני אשים אותך רגע בכניסה, זה יותר נוח, ואני אראה לך את הכיוון, ואני נמצא פה. או, גרייט. עכשיו כולם איבדו את המקום שלהם בטח. בסדר, הם רואים את זה. זה בסדר, זה... אז אתה עוקב אחרי ההריסות, אתה רואה שפשוט מישהו עבר כאן דרך הקיר, הקיר פה שבור לחלוטין. פה אתה רואה פשוט שתי ערימות של מה שנראה כמו לבנים או אבנים באמצע המסדרון. אתה מזהה שהם עצרו פה בחדר הזה לקצת, אתה רואה פה חדר עם כמה שולחנות עבודה, ערימות של אבנים, והרצפה של מכוסה אבק. אם אפשר רגע, אני רק אשמח לעשות את הדבר הקבוע שלי, אבל תמשיך לתאר, אני כאילו, אני אדביק את הקצב. אוקיי. החדר הזה מלא, יש בו הרצפה שלו מכוסה באבק, מאוד מאוד כבד, וחלקו מנצנץ. כן, הם ציירו חלק מהדרכים, שאתה יכול ככה לעקוב אחרי העקבות. תחליף את הציורים. אני מעלים את הציורים שלהם למשהו שלא כל עובר אורח במבוך יוכל להבין. סקול צייר ציורים, אבל חלק מהם חוזרים, או כתוב עליהם משהו, או כתוב עליהם משהו שלא יודעים בעליל, או כל מיני כאלה, כי זה סקול. פה יש, החדר הזה יש ממש נראה כמו כמה שולחנות שבורים על הרצפה, וגם פה אתה רואה שהדלתות, מי שעבר בדרך הדלת, לא צריך לפתוח את הקודם. אני אבדוק אם היא ממולכדת, ואם לא, אז אני אפתח אותה. סתם שיהיה ויזיביליטי במבוך. היא לא ממולכדת, אתה יכול לפתוח אותה. אז אני פותח אותה. וונדרפול, חוזר חזרה למטה. עידן, אני מציע לך קביש באינצ'וף. מדוע? סתם מעניין אותי? כי יש לו סטלף. הוא קטן, יש לו סטלף, ואז הוא יכול, אתה יכול להחזיק אותו עליך, כי יהיה לו סטלף גבוה, ואז אתה זז, והוא עושה אינטראפשן, ואז אתה תקבל את הקופטוניטי, כי הוא עושה הפרעה, והכל באותו מקשה עובדת אחת. I kind of like it, סבבה. אז תמצא לי אייקון של הכביש. מסמן לי ללכת לפה. בבקשה, במה נתקלתי? כי שלפת את ה... פייט וויל. לא, זה תלחסי כפתור לא נכון בטעות. הבנתי, בסדר. אז אני אוסיף פה את הסימון שלי, שהייתי פה. אוקיי. מעניין? מפה אני כבר לא בטוח לאן ללכת, בואו ננסה לכאן. זהו, ואז כשאתה מגיע לפה, אתה רואה באמת אור מגיע מהמסדרון. או, לא יש מתקרב, אתה רואה, אור יחסית חזק, ויש מה שנראה כמו שלושה ערימות של חלקי שריון בדואלוזיה. שיר אספה את ה... את הכל? הכל. פול פלייט עולה מלא, ואת ה... כן, אספנו את הכל, זה הכל פול פלייט. אוקיי. ואתה אמרת שזה פול פלייט. אז אתה... אבל פה אתה יכול לראות סימנים של קרב, זאת אומרת... יש פה חריכות על ה... של זה, כן. יש פה שריות דם, יש פריזים של דם קצת על הרצפה, יש פה חריכות על הקירות, ו... אני מניח שמטילדה עושה לי פינג? זהו, ואז אתם רואים, כשאתם עדיין מתארגנים למנוחה, אתם רואים ככה הצל מגיע במסדרון. צל, יש לך הטלף על הכתף. מהמם. טוב, אני זוכר איכשהו שפה המקום הזה נראה לי מוכר? אני חושב שכן. טוב, משום מה עדיין לא, אבל אוקיי, בסדר, עכשיו ראיתי שאני מוכר. בסדר. טוב, אני מניח שאנחנו, שאתם רוצים ללכת לישון ללילה. כן, בדיוק באנו לעשות מחנה. לישון ללילה. אוקיי, בסדר גמור. יואל, תרגיש חושי להתקן גם את הדיספליינים שלך לדרגה 9. ייי! אני דרך אגב, מה ששכחתי להתקן, היה את ה-DC שלי. אז תעדכן? טוב, אז אני מציע שאני הולך לישון עם דלתות סגורות. לא, משאיר פתוח, למה?
יש עם מפרצות או דברים כאלה שמגיעים כאן שלא יתקחו אותנו בלילה. כל מה שהם יראו זה ספירה סגורה, ומי שמכיר את האזור לא ילך דרך המקום שהוא יודע מה מתחבק. כן, אבל יכולים להיות גם קוסמים עם דיספל. בכל מקרה, אני תמיד חושב שזה דבר טוב להחביא את הזמן שאנחנו ישנים כמה שיותר. יהיה בסדר. אני לא דואג, אני פשוט מציע לנקוט ולהיות חכמים, אבל בסדר. אני פשוט לא רוצה שיסגרו אותנו. יסגרו אותנו. כל כך פשוט לסגור אותנו. שיר אומרת משפט כזה, תשאיר את החוכמה לאברוס, הוא בסדר עם זה, הוא עושה את זה גם בשבילי. אולי את תשאירי את החוכמה בשבילו. טוב, אני הולך לישון. ואני הולך לישון. שיעור, let's go to sleep. אתם סוגרים את הדלת? לא. אין טעם. אוקיי. אין שום הפרעות בלילה. לא. אלא לא עובר על מי מנוחות. השקעתי 4 שעות בלימוד קסם. התחלתי. אתה לא משקיע שעתיים ושעתיים עוזר לשיר לכתוב לך בגילה? אני לא יכול להגיד אמרתי לכם. אני רוצה לסיים את הקסם הזה ואז אני אעזור לך. לכתוב מגילה זה לא שעתיים. לא, זה שעתיים מתוך סך הכל עבודה. יש 88 שעות שצריך. אוקיי, כל זה אתם עוקבים אחרי זה. לסיים את הקסם הנוכחי ואז זה מחרתיים אני אתחיל איתה. בסדר. כן, יור רצה להגיד משהו. יש מישהו שסובל מאיזה מחלה, משהו שדופק אותו בצורה עמוקה שרוצה greater restoration? זה משהו שכדאי להחזיק במאגר. לא, השאלה אם משהו פועל, כי... כרגע לא. כרגע לא. נפטרתם מהבעיה עם ה-HP reduction, נכון? כן, נפטרנו מהבעיות נכון לעכשיו. אז הנה השאלה, קומיון, דון, גרייטר רסטוריישן, מסקיו וונס או סקריי? תחליט לבד. גרייטר רסטוריישן. גרייטר, גרייטר. יש נטייה למקום הזה להיות מאוד ידידותי איתנו, נקרא לזה ככה. כי אני מתלבט במסקיו וונס. כי אם כמה נופלים אני יכול להקפיץ את כולם באותו רגע? אז לא חשופך. גייב קלריק עם מס קיורון זה חיה רעה. נראה פחות, זה קורה פחות איתנו. למרות שהיום יש לי תחושה שניתקל במפלצת חכמה במיוחד. Yeah, but we can usually get away. קיבלת איזושהי הנחיה ממישהו? אני לא חושבת שאנחנו הולכים להילחם באברוס. אז אני לוקח greater restoration. יאללה. אם אתם הולכים לסרוף עוד ספר קסם, אני לא יכול להבטיח כלום. אם אתם הולכים להילחם במפלצת חכמה, אז אתם לא יודעים אם אתם חוזרים לקומה 4 או לא. מה אתה לוקח בסוף, יואל? אנחנו לא. לקחתי greater restoration. אני יכול לקחת lesser restoration שהוא מטפל במחלות. יש לי unlife shell. anti-life shell, אבל anti-life shell ו-raise dead מקבל אוטומטית. כן, כן. ו-greater restoration. אני צריך פשוט ללמוד מה לחשים עושים עוד. לא הסתכלתי על level 5 אם אף פעם לפריק. אני מניח שהשאלה שאנחנו צריכים לשאול זה האם greater restoration אנחנו נצטרך אותו מעכשיו לעכשיו או שאנחנו נוכל להעביר לילה כדי שהוא יחליף את הקסם. זהו, למשל כשראיתי raise dead אמרתי אתה לא צריך את זה באופן דחוף, אבל אז ראיתי שזה domain spell. Greater restoration זה משהו שיכול להיות שתצטרכו באותו יום. לפעמים אפשר לחכות עם זה יום, כמו למשל אם אתם יכולים לשרוד בלי 15 hit points או משהו כזה, אבל לפעמים זה שימושי באותו זמן. יש ויש. כי אני באמת, אבל באמת, רוצה את contingents. מה זה? contingency. מה זה? שנייה אני אתן לך רגע פרפר, ואז אני... אני לא חושב את כזה.
אני בעד שתחשוב בינתיים לזוזה. רגע, איפה יש קונטינג'נסי? קונטייג'ן. אני לא אוהב את קונטייג'ן. יש רידים על קונטייג'ן. קונטייג'ן הוא מהלחש המעורר מחלוקות. כן, אני יודע. כאילו לדעתי עדיף את הגרייטר, פשוט כי אם נתקל במשהו בתחילת היום שידפוק אותי, שיעשה לנו בעיות, אז כאילו חבל שזה יגרום לנו לבזבז יום רק כדי לחכות. אוקיי, אני רוצה להבהיר את הפירוש שלי לקונטייג'ן, לא לקחתי את זה מג'יימס הייק. כשאתה מטיל קונטייג'ן, המטרה פויזנד. אוטומטית. זאת אומרת, אם אתה פוגע, פויזנד. אם היא נכשלת בשלושה גלגולי הצלה, רק אז המחלה תופסת. כן. ואם היא מצליחה באחד מהם? לא, היא צריכה להצליח בשלושה לפני שנכשלת בשלושה. זה כמו סטף סייף. כמו גלגול מוות, כן. כן. אבל אם היא נכשלת בשלושתם, האם יש דיזיז שטוב נגד קונסטיטושן? כן. כן. I like this. האם אתה בוחר את המחלה? כן. כן. אוקיי. והנקודה היא שה-DC הוא בהתאם לקלרי, הוא לא 10 כמו death save. טוב, בסדר. אוקיי. תעשה את השיקול שלך ותבחר, יאללה בואו נעשה. האם אתם רוצים לעשות עוד משהו או לדלג למחרת היום? למחרת היום. למחרת היום. אוקיי. בוקר. בוקר. דגש, בלק הול נמצא אצלי. פורטבל הול כאילו נמצא אצלי. רגע, שנייה. שיר, תביא לרגע את השריון. שוב, יהיה לך את המגנים. אתה עושה פבריקית? אני מטיל, רגע, כן, אני אטיל פבריקית, שנייה. בוא נראה, שנייה, רק אני צריך להטיל משהו אחד קודם. ערן, אני אבקש ממך זה שאוהבים יחציחו לזהות שהיא לובשת חצאית שריון שעשוי ממגנים של הלם דורם. אתה יודע מה הגודל של... אתה יודע מה הגודל של המגנים האלו? אתה יודע איך פועלות, בסדר, הוא עושה איזה פאבריקית, הוא מקצר את זה לגודל הנכון, שומר על העיצוב, שם על זה הינג'ים נכונים. בוא נראה בכלל מה פאבריקית מסוגל לעשות ומה הוא לא. יש חציות מגן כחלק משריון. למה זה איתי כל כך? Fourth level spells, fabricate. בלה בלה, raw materials into products. Choose raw materials, בסדר, אין לי בעיה שתשתמש במשהו שכבר קיים בתור raw material. No larger than medium. שנייה. רגע. If you're working with metal or stone, no larger than medium. Creatures magic item can't be transmuted. אוקיי, אם אתה... אז אין שום בעיה, זה עד... סליחה, מה? אני אעשה לך פרינט סקרין ואשלח לך כדי שתביא לי מה אני מתכוון. בוא נראה. כן, הנה, ערן, שלחתי טופ ויו. אוקיי, אז אני מטיל את הדבר הזה. טוב, בסדר. אוי, זה חתוך לא משהו. כן, זה חתוך לא משהו בכלל. זה בסדר, זה קטן ואז יפספסו את הלבנים האלה. כן, אבל אני צריך את זה באיזשהו סדר גודל מסוים. איזה רזולוציה אתה רוצה? אני צריך את זה שזה יהיה נחשב שמאל בתוך ריבוע. זאת אומרת, שזה יהיה בתוך ריבוע ויתפוס בערך חצי מהגודל שלו. לא גודל שלם. בכל מקרה, אחר כך. כמה זה לקח לך, כאילו? טוב, אחרי זה... עד שתי חנפות? היי, עידן, מה אתה חושב? אתה מטיל פאבריקייט? כן. שים את פאבריקייט בצ'אט. אינפליקט פליי. מנסה משום מה, אבל זה לא נותן לי כל כך. זה קאסטינג טיים. קאסטינג טיים 10 מינטס. תדיק את הטקסט. כן, זה 10 דקות, אבל כאילו זה לא נותן לי... שנייה. זה לא נותן לי את הזה, זה כאילו מעצבן אותו, אני לוחץ קאסט. אוקיי, פאבריקייט ב-10D. אתה תקט בינתיים. טוב, לא משנה, כבר קרה. פאבריקייט ב-10D, אז... כן. כאילו עוצמה 5 אצל הקלריק זה מתי שמקבל שיניים. זה כן, זה לחשי ריפוי המסיבים. גם הלחשי ריפוי המסיבים וגם הדיבאפרים הכבדים. אוקיי. מה אתה רוצה לעשות עם פאבריקייט?
רוצה, כאילו, אני בא מדבר עם שיר, אני רוצה שהיא תצייר לי איזשהו, כאילו, סוג של איך היא חושבת שזה ייראה, ואז להשתמש בפאבריקט כדי לקחת את השריון, ופשוט וואי. לעשות לו סוג של אמרה לסוג הזה. אלון, רגע, מה החפץ, רגע, מה החפץ הסופי שאתה מנסה ליצור? החפץ הסופי זה חצאית מגן מהמגנים. אוקיי, אין לזה אפקט מכני. לא. אז אין שום בעיה, אתה לא משקיע את 10 דקות, תוך כדי, ב-10 דקות ככה אתה יושב ומתרכז, אנחנו רואים ככה כל מיני חליפות שיריון ככה מתפרקות, מתפרקות ככה באוויר כמו מגניטו ככה, חלקים זזים ומתרכבים מחדש עד שיש לך משהו ש... כמה חליפות? עלה לי חליפה אחת, לא? יואל, מה ספירט גארדיאנס שלך עושה? כמה נזק? מהשילדס. 3d8. אתה יכול לפרק מגן אחד ולעשות את זה. הוא כל כך גדול. לא, אותו רעיון. כן. זה אחד על השני יכול להיות רע. אברוס, זה השימוש הכי טוב שעשית בקסם שלך אי פעם, אני חייב להגיד לך. זה לך יש דרגה 4, במיוחד אם אתם לא רוצים להשיג שום אפקט מכני, אין שום בעיה. לא, באמת, אברוס, כאילו... פיריט של גארדן עושה רביעית, ועל זה את האינסקט פלייג, וברוך הבא למי שרוצה להתקרב אלינו, זה... אבל זה פוגע בכולם, לא? האינסקט פלגד כן פוגע גם בנו כן, אבל הוא לא חייב לשים את האינסקט פלג עלינו בכל מקרה אני שמח לשמוע שאתה גאה ביצירה בהחלט אני רוצה לך היום קח את זה אם תרצה, אני גם אצור לך היום אחד חצי תקשיב, אני עכשיו מבין למה אתה חלק מהקבוצה הזאת כי אין לכם פורג' קלריק כן שמה לך את היד כזה, תודה. וכי זה היה כל כך שימושי. אוקיי. נכון, קיירו, אתה צודק, זה שימושי. עכשיו שמישהו יראה אותי לובש דבר כזה עוצמתי, הוא יחשב שאת זינה. הוא ימות מצחוק. הוא יחשב שאת זינה. מעולה, אז עכשיו שסיימנו את שיעור יצירה, האם אנחנו יכולים סוף סוף להתקדם? כן, קיירו. צלו עומד לי הדלת ורוצה לבדוק אם היא מולכדת ואם לא אז לפתוח אותה. היא לא מולכדת, היא נפתחת לחדר שמכיל תוצר מוכר. אני אשאל את סקול אם הוא יכול להטיל עלינו את האייד שלו כדי שנהיה קצת יותר בריא. למטרת חוסר פיצול החבורה, צל ירד למטה, השער שאתה רואה, עושה רושם שכבר ראינו פה כן, הוא שער יחסית סטנדרטי על האבן מפתח שלו יש ציור של משהו שנראה כמו חרק משוריין וגדול על ארבע רגליים כן, היינו פה זה היה חדר שאמרתי לכם שאני רוצה להמשיך לבעלה הנה הגענו אליו בוא נביא לפה אמבר הלק יש לי כאן שני ראשים בוא ננסה אני אפילו אגיד שמה שאתם רואים נראה ככה. זאת אומרת, זה הציור. הצלחתי להכניס את הינשוף שלי לתוך קיר. אני לא רואה את זה משום מה. זהו, לא, הוא שלח את זה בצ'אט. כן. אברוס, מה זה? או, אוקיי, זה אנחנו צריכים להרוג את האבליף בשביל זה. אני תוהה אם אני יכול לשלוף לכם את זה במשחק, אני חושב שכן. ייקח לי רגע הוא כל כך חמוד, אפשר לאמץ צל, אם נסיים לבדוק את כל האזור העליון נוכל לסגור את כל החלק העליון של הקומה כן, צל, בוא נעשה סדר כזה חמוד סקרול, אתה יכול לעזור לנו עם האייד? אני עוד שוקל אם נטיל את זה או לא טוב זה לא, היצור הזה לא קיים שם זה תמונה שלו נמצאת על האבן מפתח של השער עדיין שיר שואל את אברוס, מה זה? קול הולך, מסתכל על זה, לוקח משהו חלוד, נוגע ב... ברגע שאתה נוגע ב... מה זה בדיוק? חתיכת מתכת חלודה כלשהי שהוא אסף כי משהו נצנת שם או משהו כזה סכין שיש לה תושבת מנצנתת חלודה לגמרי אתה שולף את הסכין שלך? זה לא הסכין שלי, זה משהו שהוא מצא של... בעירים, כאילו. אני רוצה לדעת מה זה, תחת מה זה כתוב באינבנטורי שלך? זה כתוב באינבנטורי כחלקי שריון של מצב שחפרו את הקבר, אחד הקברים.
אה, אוקיי, אז אתה פשוט ככה נוגע עם חתיכת שריון, אתה רואה שברגע שאתה נוגע בה, היא מתחילה ככה חלודה להתפשט בה, והיא מתחילה להתפורר, ואתה רואה, אתה מתחיל את השער, ככה מתחיל להיווצר, ואתה זאת בשנייה האחרונה, כשהוא פשוט ככה ונפתח. טוב, עכשיו אני רוצה לנסות להיכנס ראשונה, תמיד קיירו נכנס ראשון. אני מתקרב לסון, ואז פשוט עושה פוש. שנייה, אני צריך להיזכר איפה זה שם אתכם? Invisible wall? או שהפעם עוברים? לא, זה עובר. ייי! ואז כמובן מלודי ממשיכה אחריה. טוב, בסדר, בואו נעבור. וכל השאר. גם אני צריך לגלגל D2 ערן ולשלוף קלף? כן. קודם לשלוף קלף, אחרי זה גלגל D2, אבל שנייה אני רוצה לוודא שאני לא מבלבל אתכם. לא דיברנו על לסיים את הקומה לפני 4 שניות וחצי. כן, ואז פתחת את השער. זה בדיוק שיר אמרה, אני רוצה לסיים את הקומה. כן, שער. אז כאילו... כן, טוב, זה... הם לא בוחרים. זה מה שנקרא שורט ספן, כן. זה מצחיק, אין עכשיו קיירו רץ ראש קדימה לתוך כל השערים? כן. שיר שתברה, רגע, עכשיו אני רוצה, למה קיירו רק רץ תמיד בפנימה? יאללה. אוקיי, אני חושב שזה כולם. אתם, כולכם עוברים דרך השער, שום דבר לא עוצר אתכם, אבל לפני שאנחנו ממשיכים באמת, בואו נשלף לף. פה אנחנו בקומה להזזל. שנייה, אני בכוונה אסלח אתכם. אני רוצה, כן, ששיר תשלוף מהרונדק. דרו, one card. אם נסתכל עליו או להעביר אליך? תעביר אליי. סטיל קארד. רגע, תעשה סטיל, הוא לא מאפשר לי להעביר. עשיתי סטיל. תעשה עוד פעם רגע? אני לא חושב שאני יכול עוד פעם. למה הוא לא נותן לי אוטומטית? אני פאקינג ג'י-אם. אני לא יודע. פאקינג ג'י-אם. There is something higher than God in this game. הנה, לחצתי על תתגור. אוקיי, גלגל חלקו 2. אוקיי, שיר, אברוס, צל, 15 hit points. תודה. אוקיי, גלגל דקסטריטי סייב. אני מקווה שזה לא פורס מובמנט, כי אז שיר טיפול מהמטאטה. 17. כששיר עוברת דרך השער, אתם רואים שהשער רגע מבזיק בכתום, וכשאתם ותגיד לי בבקשה מה 64 דמג' עושה לדמות שלך. אוף, אבזורב אלמנטס. הולי שיט, למרות שזה בול החיים, אבל אבזורב אלמנטס. זרוק אבזורב אלמנטס. זה אנרג'י. האם זה אנרג'י? זה פייר, זה פייר. זה פייר, אז כן, אז הלך השפעל. זה לייבוס, the rune of fire. דיספלי. אם זה לא היה אש, השיר לא הייתה מסוגלת להטיל. אוקיי, you have resistance, אתה לוקח רק 32, וכשאתם... למה אתה שואב את זה? בתוך מה? היא מניחה את זה בתוך היד שלה, מוכנה להרביץ למשהו ומשחררת את זה פשוט. אני חושב שזה לאותו ראונד, הוא לא נשאר. כן, זה רק לראונד. הבן אדם הראשון שהולך אחרי שיר פנימה, רואה אותו פשוט ככה, משהו נראה באמת כמו כדור, שפשוט נשאב לה לתוך היד, אלא שפשוט ככה עולה בלהבות, ולא נראה שזה מפריע לו יותר מדי, חוץ מזה שהיא כולה ככה קצת מפוחמת, אבל זה פשוט ככה נוגעת בקיר, וזה ככה מתנדף על הקיר. נראה שאני היה כאן קצת לא מעט נזק. אני חסין לאש ועדיין לא, ואני שמח שלא הייתי צריך לחטוף את זה. אתה חסין לאש? זה אומר שאפשר להדליק אותך ולבשל עליך הראש שלו. ברבקיו, בבשר. בוא נכין בשר על קיירו. איפה אנחנו? אני עשיתי לכם רילוקייט. עשיתי זום? לא רואים? לא. קדימה. אני לא רואה. עכשיו. מה המילה לרזיסטנט בעברית? עמידות. עמידות, לא חסין. כן, כן. התכוונתי שיש לי עמידות לזה. אתם נמצאים ליד שער שנראה פחות או יותר אותו דבר, עם ציור שם... יכול לעשות לנו שוב זה?
עם ציור של מפלצת קטנה חרקית על האבן מפתח, והמסדרון נפתח להמשך. להמשך? איפה הדלת? שנייה, אני רוצה לדעת אם אתם בכלל רואים משהו פה. אין בעיה, אני רוצה לחפש דלתות סודיות. אני מזכיר לך שלמלודי יש גם 60 בליינד סייט, אם זה עוזר. לא, זה בכלל, לחפש דלתות סודיות לא עוזר בכלל. פה... למלודי יש 60 בליינד סייט. כי זה ינשוף. היא עטלף. זה עטלף. זאת הצד האחורי של דלת סודית, זה קל מאוד לראות את זה, אבל צל מזהה עוד אחת פה. אני רוצה בבקשה לפתוח שתיים. הדלת הזאת, וופס, תפס את הדבר הלא נכון. הדלת הזאת, מה הגובה של התקרה פה? עשר פיט. אוקיי, קודם כל היינו פה כבר. כן, אני רואה פה גופות, שזה נחמד. כן. זה לבדוק? אני מזהה את הקומה? גלגל אינטליג'נס. מה זה? החדר הזה מלא בארסלים, יש על הרצפה עיגול עם עשר קרניים שעושות ממנו, זה סמל שכבר אמור להיות לכם מוכר, ואכן יש כמה גופות בחדר ליד, אף אחד לא ניקה פה. חזרנו אחורה. אני לא מכירה את האזור הזה. כן. אוי. אני כבר הייתי כאן. הבנתי. כן, משום מה גם לי זה לא מוכר המקום הזה. זה קיירו, מה זה המקום הזה? איך קוראים לו? הביהולדר, הזומבי ביהולדר. כן, יש גופה. יש פה כמה גופות של בני אדם, לבושים כל מיני שריונות קלים ונשקים קלים. יש פה כמה בגברז, ויש פשוט בלוב חום אפור, מסריח ונרכב עם עין אחת לבנה באמצע. אוקיי, אני רוצה בבקשה לפתוח את הדלת הסודית השנייה. שיפ. יופה. הדלת הסודית השנייה מובילה... מה אני רואה פה? הדלת הסודית השנייה מובילה לחדר ארוך שמכיל כמה וכמה מעמדים של שריונות ונשקים, כמו מדפים של ספרייה. הכל פה מאובק ומחוסה כקורה כביש. משהו בעל ערך? פה, במרכז החדר, יש גלגל. שהוא עשוי מגלגל קטן, עשוי מאבן צור. ולעדו יש פדל שאפשר ללחוץ עליו. סקרול מתיישב, מתחיל לפדל ולוקח את הסכין ומתחיל לחדד את זה. ברגע שאתה לוחץ על זה, אני גם מתחיל להסתובב. והסתובב די מהלך לך. האם זה בר הזזה? מה? אפשר להכניס אותו לתוך הפורטבל הול? את הגלגל השחזה? כן. הוא חצי בתוך הרצפה. הבנתי. ואני אקח את אחד הפיגיונות שלי ואני אשחיז אותו לראות מה זה נותן לי. זה מה שפול עושה, הוא לוקח ממך את הפיגיון ומתחיל. זה שומר קצת על הזמן שלו, קצת עוזר נגד בלי. אוקיי, אני הולך עד לקצה ובאזור הקצה אני הייתי שמח לחפש המשך דרך לא גלוי. אתה לא רואה פה המשך. שיר מחפש את קירות שהם אשליה, היא פשוט עוברת על הקירות עם היד. כל הקירות פה מוצקים. בינתיים אני מסביר להם על כל המקום הזה שראיתי בו בלה בלה בלה. אתה היית בחדר הסודי הזה? בחדר הסודי הזה לא, אבל הוא מסביר להם על החדר הקודם כאלה. רגע, יצחת את הביולדר? אילן, אני מחזיר את הבקשה ל... אני רוצה אוטומטית לחפש מקומות סודיים. בגלל זה כתבת passive investigation. כן. אני מסתכל על זה, כן. מעולה, thank you. alright then. סקרול עובר על בין השורות כמו בסופרמרקט, ככה? על המדפים פה יש... על המדפים פה יש שריונות, פלייט, סקייל, צ'יין, מגנים, גרזנים, עלות קרב, פטישים, מקושים, יתדות, ג'אבלינס. אנחנו כל כך צריכים לפתח את הפורטבול הול עם פמיליאר, אנימל פמיליאר.
איזה קונדישן? מה המצב שלהם? רע מאוד. רע מאוד. אתה מנסה להרים את אחד הג'בלינס, ואתה רואה שפשוט הראש שלו חלוד לחלוטין, והעץ מתפורר לך בעד תוך כדי שאתה נוגע בו. רגע, אז אתה אומר חלוד, אני שומע 1-6 טטנוס דמג'. טוב, אני אומר... שיר לוקחת אחד מהבולטים שלה לאנד קרוסבואו, עם הגלגל של השחזה יוצרת בו חריצים, ומגרדת חלודה לבפנים, אומרת, זה יהיה שימושי. טוב, בסדר, בכל מקרה אני אומר, בואו נחזור בחזרה לאיפה שהגענו ממנו. אירן, אני רוצה לקחת שריון ישן כדי שנוכל להשתמש בפורטל הזה בקלות. אני לא יודע אם זה מחלה אותה שריון או לא. שתיים, אני מבקש אוטומטיק אקשן של ללכת ליד סקרול, כי אני צריך לרגע להיות AFK. קיירו, איזה קומה זו? ראשונה? שנייה. אני אמרתי, אני אומר לכם הכל על כל מה שהייתי, אתם יודעים הכל. אני לא זוכר איזה קומה זה. אני זוכר מצוין את הבהולדר הזה שעשה לי פרלייז במשך כל הקומבט. רגע, זה לא הביולדר שעשה לדירק את כיבת כל החיים עם הרי שלו של הדיסל? לא, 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 זה הביולדר שתפס את ריין בטור הקמיש והפך את ריין להארט ריין באמצע. זה השני היה בחבית. זה לא החדר עם החביות. הפורטל פה הוא נפתח באותה צורה או יש לו חידה אחרת? הוא נראה אותו דבר בדיוק. אני שם חתיכת מתכת שאספנו עכשיו. אני כאילו גם רוצה לאסוף איזה חנית. ואני עובר ראשון הפעם. רגע, אתם לא רוצים לספר לכוח האפור על החדר הזה? לא. בשביל מה, שיחטפו טטנוס? לא, כדי שיכולו לעבור מהר. לא, כי גם שריון לוחות במצב על הפנים שווה כסף. אוקיי, בוא נעבור. אוקיי, מי עובר ראשון? אני הפעם. בחור שם מדלש. כן. שלוף קלף. או. דרך אגב, שיר רוצה מנוחה קצרה. ושחרר קלף. נו. כן, כן, אני אשחרר אותו. למה אני לא מצליח לבחור אותו? זהו, אני לא מצליח גם. למה אתה זוכר שהיה לך 15? אני זוכר. פשוט, אם ה-15 שיר עכשיו על חצי HP. אני לא רואה שיש לי את הכפתור של לשחרר אותו. אוקיי, reload your roll 20. אמור להיות לך let it go. אתה רואה אבל איזה קלף זה או שאני אשלח לך אותו? לא, אני לא רואה איזה קלף זה. אז אני אשלח לך, חכה רגע, אני אעשה תמונה. הרעיון הוא שאני קורא אותו ואתה לא. כן, אתה לא אמור לקרוא. הבנתי. גלגלת מאוד גבוה את הנזק של האש. כן. השנייה, אני עושה רילוד. וואו. מאוד גבוה. 10d10 זה לא צחוק. שיוצא 64 שזה היה בול ה-HP של שיר אם לא היה לה... טוב, תגיד לי כשאתה... שזה פואטי. תגיד לי כשזה חזר ואני אעשה סטיל. אוקיי, תעשה סטיל. סטילינג. קדימה, שחר, let it go. נראה לי פשוט, אני שלושה קלפים מעכשיו, זה יותר קל. כן, נראה לי זה הכי טוב, כן. אוקיי, let go. שנייה, אני עושה עוד פעם רילוד, משהו כאן נשתבש. רול 20, תאשימו אותם. אני די בטוח שלערן אמורה להיות יכולת לגנוב מאחרים ושהוא צריך להגדיר את זה בחפיסה. תראה, אני לוחץ על הערון ואז אני פשוט רואה את הקלף ואין לי שום דבר שאני יכול לעשות איתו. אין כאן, יש כפתור של ביידק ויש כפתור של אול ואני לא יכול לעשות שום דבר עם הקלף הזה חוץ מלהגדיל אותו. אולי אני עושה רילוד. אל תגדיל את הקלף, תסגור את כל מה שפתוח לך שקשור לקלף, תסגור אותו רגע, תעשה איקס לכל מה שקשור לקלפים. אני לא יכול לסגור את זה אפילו. הנה, עכשיו אין לך קלף. נכון. No clap for you. יופי, עכשיו הרע לשלוף וזהו. אוקיי. אז שלוף. במה אני זוכה? בדיף 2. 18 דיף 12. יש! שנייה, אני רוצה... של חיים! אקרוטיק דמג'
אוקיי. דבר ראשון, גלגל קוף 2. אוקיי. יש נקרוטי כיום. אחד, די 2. 2. זה קורומבוס, the elder rune of chaos. כשאתה עובר דרך הפורטל, אתה מרגיש את אנרגיות הכאוס נשלחות בך, ואתה יודע שהפעם הבאה שתגרום נזק יהיה מאוד חזק. Next time you roll damage, you can re-roll any number of dice once. אוקיי, נחמד. הדבר הבא שצריך להיות full power fireball. לגמרי. ואתם חוזרים חזרה לקומה 6. טוב, אז בוא נמשיך למעלה כמו שסגרנו מקודם. כן, אני נאלץ להסכים איתה. יאללה, בוא נלך לאיפה אז נפס את החיים פה כל הזמן. אנחנו אחרייך שיר, יאללה לכי. הנה, אני יחד עם מלודי, וככה מלודי תגיד לי אם היא רואה משהו של בלתי נראה. קודם כל בודקים את החלק העליון. אוקיי, שני אנשים הלכו פה. וכל השאר, בסדר. חבר'ה, אתם באים? אנחנו צריכים לעלות למעלה, לא? כן, המשיכו למעלה, אתה הולך שמאלה. יכולים למעלה. זה ה... למעלה כאן. יש משהו שנראה מעניין בחדרים האלה? משהו בתוך הארון? שנייה, נסגרו לי כל הדברים. אז תחפש בצד שלך, אני אחפש בצד שלי, ואז תעזור לי לחפש בצד שלי, כי אתה יותר טוב מי לחפש ממני. סבבה. בחדר השמאלי יש ארונות שפוכים על הרצפה, נהיה כאילו מישהו ריסק אותם על הרצפה, יש שריטות על הקירות, והדלת הדרומית שבורה לחלוטין. בחדר הימני? בחדר הימני יש מה שנראה כמו שלוש אמבטיות, ובצד שמאל יש ארון מאבן. חצי פתוח. יש משהו בארון? לא, יש ארון נשפך על הרצפה. יש משהו שנראה כמו ערימות של בדים על הרצפה, ועוד גושים לבנים מתפוררים כמו שאוקץ הראה לכם. שיר תחפש, תבדוק איזה בדים יש שם, ואחרי זה תחפש גם ולב לאמבטיות, לראות אם קיימות. את מוצאת משהו שבאמת נראה כמו מגבות ישנות, מטליות ומברשות ברזל. טוב. אם מישהו צריך, יש לי פה ציוד למקלחת. אבל הכל פה ישן ומתפרק ברגע שנוגעים בו. אוקיי. יש לה אמבטיות, שיר מנסה לגלות איך האמבטיות האלה פועלות, מה זה בכלל, או שזה... מה זה משמש? לפי המידע שיש לפניכם, כנראה לרחצה. ויש דרך להעביר לפה מים? לא ש... כמו שהיה במקלחות הקודמות? לא. אין פה מקור מים. תלמד את הקסם קרייט פוד אנד ווטר. שקט קיירו. אברוס, יש פה משהו קשור שאולי יוצר מים? יש פה אמבטיות בלי מים. אני יכול לבלות 10 דקות ולבדוק, אתם רוצים? כן. אוקיי, אז אני מבלות 10 דקות ולבדוק את זה. זה מטיל דיטקט מג'יק. קיירו, אם אתה רוצה בינתיים תשלח את אוקיץ לחפש. אין פה משהו קסום. אין פה משהו קסום, אני עובר גם לחדר הזה. האם יש פה משהו קסום? גם לא. רגע, האם אנחנו בטוחים שיש פה למעלה משהו שהוא לא המסלול של האמברולק? כנראה שכל מקום שבו מישהו עבר בלי לפתוח את הדלת, זה שם עבר האמברולק. מצאתי את הרימת הגופות שלנו! של הגמדים האפורים, איפה שאספתי את העצמות בשביל צל, אחרי שהוא אמר לי שיש לו אוסף הגופות. וואו, למה זה כל כך מסודר? כי אתם סידרתם את זה. זה כי סקרול מסדר את הגופות כדי שיוכלו... נכון, סקרול סידר את הגופות. כי סקרול אומר שהכלים צריכים לנוח, ונראה לי יש פה דלת, לא? כן, יש שם דלת. אני רוצה לבקש לעשות משהו בבקשה. מה?
כשאף אחד לא שם לב, אני אשמח בקשה לקחת את היד של המפקדת שלהם. אוקיי, זה ככה רגע. מה, חסר למפקדת שלהם גם ראש וגם יד? זה מה שהוא נוסע להשיג. החדר הזה, דבר ראשון, הדלת פה הייתה קצת פתוחה, אתם פותחים אותה עד הסוף, נהיה כאילו כל מיני, יש פה הרבה שברים, מה שנראה כמו וזות וקערות ופמותים שנשפחו על הרצפה, קריסטל נשבר פה, ויש שולחנות קטנים לאורך הקירות. אני מסתכל, אני מניח שהדיטק מג'יק עדיין פעיל. לא, אין פה שום דבר קסום. צן, יש פה משהו מסתתר? לא, בדקתי, אבל אין. בדקת? טוב. בוא נמשיך אז. ימינה, צעד. אוקיי, מעניין. ובמה? ימינה, צעד. למה כל הפניות פה הם רק ימינה? הנה, עכשיו שמאלה. אנחנו הולכים שמאלה או ימינה? תחליט רגע. עכשיו שמאל, היי, אני בחורה. תחליטי. טוב, פה היינו? כאן היינו עם הסוסים האלה. זה רק הגופות. אתם רוצים לעשות את משהו? אלה הסוסי עט. לא, לא, לא. ערן רוצה שבטא איתו משהו. רגע, לי יש בליינד סייט. האם אני רואה משהו בתוך הסוס? לא, הבליינד סייט שלך הוא לא אקס-ריי ויז'ן. אבל כשעבר עושה לך סנימה, אתה יודע שהדברים האלה קסומים. אוקיי, אני מודיע להם שזה קסום. אנחנו רוצים לעשות עם זה משהו? יש לי רעיון. שיר מנחיתה, משתלטת על מלודי, מנחיתה אותה על אחד מהסוסים, ואומרת לה להצמיד את האוזן לסוס, וגורת לה להצמיד את האוזן לסוס בזמן שהיא עושה קליקים על החבית עצמה, לבדוק אם היא שומעת עם הרעש משהו בפנים. החבית נשמעת רגע. אברוס, איזה קסם, איזה אסכולת קסם יש על הסוסים האלה? זה ברור שזה... זה ברור שזה. שנייה, שנייה. כמובן. קל לראות. אני אנסה לחשוב על משהו דומה. אתה זוכר את התיאורים של הסקולים השונים? כן, אני רוצה לחשוב על מה מתאים לזה ספציפית. אבא רוס, אתה יכול להטיל על זה אידנטיפיי? אם אתה לא זוכר, תשמע רגע את השיר של קרב גיי טו דנדי. יופי. כן, אני יכול פשוט לנסות להטיל אידנטיפיי. שיר מנסה לרכב על אחד. כן, אני גם רציתי להגיד שאני מנסה לעשות את זה. רגע. אבל הוא פשוט נתקע בזמן שהוא לא ענה לי, אז... שנייה, אני לא רוצה לפקשש את זה. אני רוצה לבטוח. בזמן שהוא מחפש. כן? זה כזה זה? נשמע לי לא מתאים. אני מאמר שרוב הסיכויים שזה טרנסמיוטיישן כזה, משהו כזה. לא, אבל טרנסמיוטיישן זה... זה טרנסמיוטיישן. אם זה יהיה הנפשה כלשהי, זה יהיה טרנסמיוטיישן. כן, זה מה שאני חושב, שזה טרנסמיוטיישן. אוקיי, אז אני מנסה לרכב על הסוס אחד, וכנראה ששיר מנסה לעשות את זה באותו זמן שאני מנסה. תבחרו סוס, אני מיד חוזר אליכם. הנה, אני בחרתי. כן, כן, זה טרנסמיוטיישן. אז קיירו עולה על הסוס הזה, שיר על הסוס השני, ברגע שאתם מתיישבים עליו, הוא כזה מתנער קצת, לא מספיק בשביל להעיף אתכם, פשוט ככה כאילו הוא עד עכשיו היה כפוף, ועכשיו הוא קצת מותח את האיברים שלו, פשוט ככה נוער נעירה קטנה, ומחכה. או, מגניב, אני אומר לו, דיו. אתה מכוון אותו לאנשהו? כן, אני מכוון אותו קדימה, אני אצטם בשביל לעשות טסט. אז הוא... אלם... הוא נע קדימה. מה קרה? כשאנחנו התיישבנו על הסוסים, הם התנערו והם מתחילים לזוז. שיר מנסה לכוון את שינה במעגלים. זה... הוא באמת נע במעגלים? יש לנו סוסים! אפשר שליטה על הסוסים, או שאתה פשוט... בוא נראה, ניתן... אותם איתנו. אוקיי, אז... בואו נרכב על הסוס...
בואו נרכב על השקיעה, אנחנו צריכים לעלות קומה בשביל זה. זהו, אני לא יכול, אני לא יכול... אני לא יכול לתת לכם שליטה ספציפית, כי כל אחד מהם הוא אחר. כל אחד מהם הוא יצור אחר, אבל מתחבר לאותו אובייקט, לאותו דמות, ולכן אני לא יכול לתת לכם... אתם יודעים, אני יכול ליצור דופליקייט של הטוקן שלא קשור לדף דמות? אני חושב שאני יכול, אם פשוט אני אקח את הדמות, ואני אתן פשוט שליטה לכל השחקנים. As long as you don't abuse it. No, no. Okay. אז טוב, עולים על הסוסים. Okay, בוא נמשיך לחקור את החלק העליון פה מצד, מהצד. טאטאטא. לזה אני קורא לחקור את הדנג'ן בסטייל. סתם שנדע, איזה מהירות יש להם, ערן? המהירות שלהם היא 40 feet. נייס. זה טיפה יותר לאט, אבל נסתדר. אני לוקח לך מטאטה, אם לא אכפת לך. מה? שיר. מה? אני לוקח לך את המטאטה, כי את רוכבת על כמו. קח את המטאטה, זה בסדר, זה עדיין המטאטה של שיר, היא יכולה לקרוא לו מהמרחק של מייל. בוא, יבוא. במסלול הנכון. אני מעדיף לשים את ה... פה זה היה ספרייה, חבר'ה, פה זה הספרייה. כן, אני רוצה בבקשה לשים את הסוס שלי בתוך הפורטבל הול. אתה צריך ל... ואני... אתה ברגע שאתה מנסה לשים אותו בפנים, אתה מגלה שאתה לא יכול להיכנס איתו בפנים, וברגע שאתה יורד הוא קופה שוב. שימו חמור מדהים. אני אשים אותו בפנים, אני מסתכל על אברו שאנחנו נכנסים לספרייה ומתחיל לשלוח את ה-Wand of Fireball. אבו, שתגע לך, אתה מוזמן. עם deadly look in the eye, זה כזה, אתה מוזמן. Do it. צל, יש פה דלת סודית בחדר שלי? אני בא אליך. טוב, אני בא אליך על סוס. It's a wooden donkey. אבל יצא כזה, בוא נעשה ממש איתי. המפלוס הזה? כן, איך יותר מהר? היצור הזה נקרא Wooden Donkey. הם כנראה יכולים לסחוב הרבה. זה גם לא איתי, הם עושים 40 פיט. הדמות שלי עושה 30. אתם מתפצלים ומתבדרים. מצל? כן, אני מחפש. אין פה כלום. כן, למעלה. מלמעלה הגענו... עכשיו יש לנו את השער שמגיע לדרקון ואת הבריכה עם האסיד החזק. אוקיי, שיר, את זוכרת איפה לא היינו כאן עדיין בחומה הזאת? עד שנלך לטובה. נשאר לנו רק את האזור התחתון, אבל נכון, אברוס צודק, יש לנו את החלק החסר של הטובה, ואם זה היה מוסתר בחדר של האלים מאחורי הגנה זה כנראה חשוב. בואו למטה פה. אוקיי, תוביל את הדרך. עכשיו הטובה נמצאת למטה וימינה. לא, זה, כן, זה למטה וימינה? כן, כן. זה המקרחות. אגב, אני הייתי בטוח שהמקום המושלם בשביל החבר'ה שהצלנו והמרנו את דתם, זה פה. למה? אבל הם רוצים להראות, הם לא רוצים... להראות תימיים. כן. לא רגע, הבנתי. יש פה מקלחת חמה. רוצים להראות לחות נגישה למים. והנה, פה היו את היצורים הבלתי נראים שתקפו אותי, ועכשיו יורדים למטה, וזה, אני לא זוכרת אם זה ימינה או שמאלה. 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 הנה! Found it! Nice. אתם רואים? המאסטר תמיד אמר לשיר שאולי היא לא חכמה, אבל היא מבינה דברים. יפה שיר, כל הכבוד. שיר מרכיבה את הטובה כמובן בגאונות, מטילה בנדינג ליתר ביטחון ומתחילה. רק לרגע אני פותח את הדלת הזאת קודם. רגע, צל. הטובה, רגע, לאן צריך ללך? אפשר לפתוח פה את הדלת? שנייה. מרכיבה חזרת הטובה, את מבלת הדקה בלהטיל על המנדינג, זה לא משנה כלום. ואחרי שאתה מנסה היא מפיקה צליל עמוק וכבד
ו... וכן. אני חושב שהיא נקטה מקודם מכל האבק את הטובה. והדבר הזה לא נראה שהוא מיוחד באיזושהי שום צורה, אבל הוא אכן מפיק טון מאוד מאוד אני רוצה טוב. לבקש להזמין מוקבד. שיר. אני רוצה להזמין שיר. כן, איזה שיר אתה רוצה בשיר? In the hall of the mountain king. זה הולך ככה. קול מתחיל לנגן באוגה. שאני אפתח את הדלת פה? שנייה, אני רק מוודא שלא שכחתי משהו. אוקיי. אוקיי. היא רוכבת על הדונקי ממשיכה לנגן כשהיא רוכבת. טיירו, אתה בא? כן, אני בא, אני בא. טיירו. זה לא יפה לעשות את זה כששחר. אוקיי. אתה פותח לדלת הזאת ואתה רואה מאחוריה מספר מסדרונות קצרים. כל אחד ככה מתחלק ומתפצל ונגמר בחור ברצפה. אהה, זה נראה או כמו מקלחת או כמו שירותים. או שירותים מקלחת. אני מניח שאני לא מצאתי שם שום פתחים סודיים. אגב, הטובה קסומה למיטב זיכרוני? שנייה, ברגע שצל נמצאת פה, היא מרגישה... מרגישה צהלת פחד מהאטלף ש... ומכוונת לכיוון הזה. איזה... חבר'ה, המלודיה שלנו מצא לנו משהו מסתתר פה כנראה. רול אינישיטיב. פאק. אוקיי. כן, שאלה בגבי זה, אני לא חשתי את זה? כי גם לי יש בליינד סנס. כן, אבל לא הלכת עד לשם. אני נכנסתי פנימה, אבל בסדר, as you wish. לא היה לך את הטווח. אוקיי. יש! טוב, שיר יכולה לומר רעים on a horse? יורון הדונקי. אל תהרוס את הפנטזיה של שיר. ואני צריך אותך... ככה... ככה. אוקיי. כל על המטטה, מרחב בערך 10 פיט על מעל הרצפה, הינשוף חונה על הצערות של המטטה, והוא עסוק בלתפור כובע למחשפה. אוקיי. אתה רוצה להביא לשיר גם כובע? ברגע ששיר אומרת, תכלס, יש כאן משהו, הדבר הראשון שהיא רואה זה את הקצה העליון של הלהב, הוא גדול ורחב, ואז הוא מפלח לה את הצורה. שיר אומרת שלא משהו. אני אפילו לא יודע איפה שיר. גם אני לא. השאלה שלי אליך, האם זה ביתרון? כן, כי ההתקפה הראשונה היא בהפתעה. ההתקפה הראשונה או כל המתקפות? הראשונה, כי הוא היה בלתי נראה. אוקיי, אז שילד ושום דבר לא פוגע. אוקיי. תור סקול. ובחוץ לך, אתם, את שומעת או... לא, רגע, אין לה עדיין שילד, זה התור הראשון של... נכון, זה התור הראשון, אין שילד. אז DC 15 קונסטיטושן. כן. ועוד 11... אז 8 ו-11, וכל השאר אני מניח לא פוגע. כן, כן, כל השאר אין סיכוי. אז את תכף ששמעת מלמול משהו שנשמע כמו צפרדיה. אוי, עוד פעם הסלדים האלה. איזה צבע? כן, יש לכם משהו שאמור לשלוט בסלדים, לא? הוא אפור. איזה צבע? הוא אפור. לא, יש לנו משהו ששולט בירוק. ואז תור סקול. אוקיי, כמה מהירות המטטי הזזז? 50. אני רואה משהו. אוקיי. בלום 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 בלום. אני רואה, יש לי ויז'ן עליו? תגיד לי אתה, מה אתה רואה?
יש לו קצת קאבר. אין לו קאבר. אני זז לפה בשביל שיהיה לי קאבר טיפה ממנו. באמת שלא. אני פה ואני מטיל את זה. מטיל צחוק מרושע. פיירבול, סתם לא. לא, מטיל צחוק מרושע. פירינצ'ל גארדיאל. צחוק מרושע זה הידיוס לאפטר. אוקיי. תסמן עם ההילה שלך. כן. חצי. כן. באמת? אני אעשה זה שפה. ושים לב שאתה יכול להגיד מ... חוץ מהסלד ראיתי, כשהטלתי את זה ראיתי את כולם. פשוט נעמדתי במקום שאני רואה את כולם, ואז הטלתי את זה, ואז אני מתקדם. אוקיי, האם ספירט גארדינס עובר דרך קירות? כשאני זז, הוא פוגע בו, ואז אני יוצא. אז לא. האם הוא יצא? אבל זה תקף בתחילת התור שלו. First time he enters. לא, זה פעם ראשונה בתור, או בתחילת, או אם הוא מתחיל את תורו שם. זה או, זה לא וגם. זה עדיין half speed, לפי דעתי, אבל זה... First time he enter in a turn. פעם ראשונה שיצור נכנס בתור, לא בתורו. טוב, אז אני פה. אז בתור שלו שיצרו פויסה. אוקיי, תור שיר. שיר מסתכל את הסקול, היא מסתכל את עליה, היא אומרת... אני לא יכולה למנות את המקום הזה בקרינה כשכולם פה. והיא שולחת את מלודי ללכת אחורה. שזה שנייה, שבוא נראה. ואני עולה ל-20 פיט גובה. אני נתקע לי התנועה. זה לא 30, זה 1, זה 15, 16, 17, זה 30. טוב. שיר בתור אקשן תשלח עליו אנדריץ' בלאסט. בתור דיסנגייג' 1. נהיה. שתיים... לא. אם זה אותו רמה של סלאד, אז לא. עשרים. לא, זה לא פוגע. השני כן. השני כן, יופי, אז הוא 10 פיט אחורה ויכולה לזוז חופשי, אומרת... סקרול. לך לכניסה אם אתה לא רוצה להתאפס. רוכבת על החמור אל הכניסה. שאמרנו שיש להם 40, אז יש לה תנועה, אבל הנה... היא די העיפה אותו מחוץ לטווח של הספירט גארדינס. בכל מקרה, אם הוא צריך לעקוב, הוא צריך... אוקיי. אז מה שהיא עושה חוץ מזה? רק הולכת אחורה? Don't forget your donkey. נכון, שכחתי. לא, הייתי מטיל עכשיו, אם אף אחד לא היה נכנס, סיקן עם רדיאנס, אבל היא לא רוצה להרוג את סקרול. תורצל. טוב, בסדר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אני הולך להקות בו. צל הולך להקות בו. כן, הדלקתי את זה מחדש, אז אני את זה. שנייה. אוקיי. Let's try our new stunning, well, no stunning strike, new unarmed blows. אז blow number one, 17. פוגע בבשר הזה, הוא צריך צמיגי כזה לבוח. Alright, blow number 2. 16? גם. למדנו שזה 18 כבר.
Yes, okay. אני burning a key point for flurry of blows. התקפה אחת. זה פוגע. ואנחנו נעשה עוד burn key בשביל זה, בבקשה. 24. ועוד unarmed. 16. Nope. אמרנו שכשאני משתמש בקי אז יש לי עוד זה יכולת לעשות עוד משהו שעולה קי, לא? אם אתה יכול בתור בונוס אקשן לתקוף ועשית בונוס אקשן. הבנתי, בסדר. כן, אם אתה לא זוכר זה... אוקיי, קיירו זה. רגע אבל יש לי עוד תור לעשות. אני אבחר לצעוד אחורה ולהסתכן בהתקפה. It will... מה הדבר הכי מגניב שיכול לעשות? נראה לי ש... כן, הגרייט סורד. גרייט סורד מים? לא, הוא ינסה לנשוך אותך. קדם לי, רגע, אבל לא תורוי עכשיו? 24 actually hits. יש לו אקשן. לא, אוקיי, קונסטיטושן סייבינג תרו. כן. אתה קפטונתי. וואו, גיגול פויזן נמוך. 13. אז, שבע פירסינג, ארבע פויזן. 11. עכשיו תור קיירו. אוקיי. אני עולה למעלה. אוקיי, אני לא רואה אותו עדיין. אני עליתי 2. טוב, אני אלך עוד קצת. לא רואה אותו. שנייה. טוב, אני לא ראיתי אותו מאיפה שאני נמצא לצערי. טוב, בסדר, אז אני אקדם עוד קצת. אני אתקדם... סליחה, יש לי 40 מובמנט כאני על הדונקי. Where is your donkey? אה? You didn't bring your donkey. אילה, אני רוצה להדגיש משהו. אתה יודע שאתה יכול להשתמש באלדריש בלאסט שלך בלי הריפלינג בלאסט? זה בחירה שלך. אני די בטוח שזה... הרן החליט שלא. אני די בטוח שזה לא עובד לך. הרן החליט שלא, פשוט. זה בני יודע שזה בדרך כלל ככה. אוקיי. טטה, 40 ועוד קצת לכאן, עוד נתקדם עוד קצת. אוקיי, אני חושב באיך שאני רואה אותו, אבל זה נראה לי הכי הרבה שאני יכול להגיע כרגע. נכון, כתוב שם you can, אבל לפי דעתי מגלל איך שהתמטית הדברים האלה עובדים, זה פשוט עוד משהו שהיא מרכיבה על הבלאסט שלה, שהוא משנה אותו תמיד, לטוב ולרע. אוקיי, אז בינתיים מה שאני אעשה, כי אוקיי, זה בדרך כלל בצורה של עורב, כדי שהוא יוכל לעוף יותר, אז יש לו פלייט של 40, אז הוא גם מגיע בערך לאזור. נגיד הוא יגיע עד לכאן. לא, נגיד עד לכאן, אחד אחריי. זהו, זה מה שאני יכול לעשות כרגע. אוקיי, אברוס. כן, לא מדהים. טוב, אברוס התקדם לפה. אני לא רואה כלום. זה לא כל כך לא יעיל. טוב. טוב, בונוס אקשן. אני... כאילו, כמה עולה לי לרדת מהחמור? חצי מהתנועה שלך. וואו. אם אתה לא רוקד זה 15, אם אתה רוקד זה שונה. נכון? אם אתה מאוד מקווה את זה פחות. אני לא רואה כלום. טוב, אני פשוט כאילו יחזור. אני אחזור פשוט פה ו... מישהו מקשיב לשיר! וברגע ש... אני רואה מישהו את זה, אז אני רואה אותו, אז טולדדד. אוקיי.
אז תורו עכשיו. הוא זז לכאן. ואז פשוט צוק לכם לכם. פאק! פאק! ואני חושב שכולם מגלגלים דק סייב. תן לי רק לצייר את זה. וואו, דק סייב שלי יום ונורא. אוי. בוא נקווה שהדיסי כנראה 15 כמו הפויזן. וואו. אז אני מבין שכולנו נכשלנו? זה ככה. מה זה? כי זה מורכז על פחות על קיירו. אוקיי, וואו. נראה לי כולם נכשלו. הדיסי הוא 14. הדיסי הוא 14. אז צל הצליח. אז עברתי. צל הצליח. רגע, וצל יש איבייז'ן כבר, לא? נכון. אז אתה חסין לחלוטין. אבל מה שקורה זה, תן לי את הדף הזה, הבום. הבום? כן, אם הוא ישלח את זה בבקשה לצ'אט. מי זה הבום? פגשנו אותו? הוא לא רוצה לשלוח לי זה לצ'אט? זה אחד מהעוקבים של אליסטר, לא? כנראה. הוא שואל אותי באיזה דרגה אני רוצה את זה. שנייה. בדרגה שנייה, זה בסדר, בדרגה שנייה אנחנו בטוחים. אז 36 fire damage. אני רואה אותו? חצי מזה. מה שאברוס רואה זה פשוט ככה כזה קליע קטן אדום שפשוט מגיח מעבר לפינה, שנייה אחרי זה פוגע בקיירו ומתפוצץ לכדור השנק. אוקיי, אז קודם כל אני רואה את זה וכזה שיט. וכל הפמיליארס, כל הפמיליארס גם יגרגלו דק סייב, למרות שאני חושב שזה לא משנה, כולם מתנדפים, כולם מתנדפים. That is why I do not keep my familiar up. אז פוף. רגע, לא, גם אם לאוקץ יש סיכוי לשרוד אם אני לא טועה. כן? לאוקץ יש סיכוי. טוב, בואו אני אזרוק לו. לאוקץ יש רזיסטנס או אימיוניטי לפייר? אין לו אימיוניטי? סליחה, דמג' יש לו אימיוניטי לפייר. אז הוא שורד. He's alive! כל השאר מתנדפים. חצי מ-36 זה 18. כן, אני לקחתי 18. פחות 5, קון של כמה שיר צריכה לעבור? לשיר יש undead fortitude. לשיר יש undead fortitude? זה לא באמת, זה strength of the grave, זה פשוט לא פועל אותו דבר עם רק הריזו סייב. אוקיי. וזה DC 10. אז בוא נקווה שאני מגלגל 2 ומעלה בקובייה של ה-10. Damage taken. חצית את זה עם Absorb Elements, אז זה 18, ו... אז ה-DC הוא 23. זה לא הנזק שאני צריך שבשביל... אחרי שמוריד אותי ל-0? DC 5 פלוס Damage taken. הנזק של המתקפה או הנזק שאחרי ה-0? הנזק שחטפת. טוב. אז 20... וואוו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 
מצליחים. שאלה, אבל אם הוא מצליח הוא מת. גם ככה. למה באמת נכנס לסודק? כל הסוסים פשוט ככה נשרפים לכם מתחת לרגליים. כל ה... יש בתוכם. כלום. רגע, הרמות הפארבס. כולכם... אני רוצה שעבר... זהו, אז אני צריך שעברוס, קיירו ושיר יגלגלו דקסייב. טוב, תקשיבו, לפחות זה דיסי נמוך, הפעם. אז מה הדיסי? 10 או 15 זה תלוי באפקט, אני חושב. כשנופלים מסוס? כשאתה... אני מוציא את זה בחוקים של המאונטד קומבט, זה שנייה שווה. אז כן, אם אתה יכול לתת לי רפרנס מדויק, זה יהיה טוב. 19! כי אני זוכר שזה 15 או משהו כזה, או you fall prone. אמרתי, זה תלוי באפקט, אני די בטוח. DC... move your mountain guesses will you are on it. DC 10, saving throw or fall, or fall off the mount, landing prone. טוב, אז אני פה. לא, זה מוב, זה להזיז אותך. אין לך משהו אחר שקשור לזה.
אני לא חושב שזה יותר מתאים שזה יהיה 15, כי זה לא משהו שמזיז אותך ואתה צריך להמשיך להחזיק, זה הסוס מתפרק תחתך. בכל מקרה זה לא רלוונטי פה, כי זה גם קיירו נשאר. כן, אז קיירו נופל על הרצפה, שניכם מצליחים להישאר לעמוד. אבל הסוסים, החמורים המסכנים הלכו. כן. זה ממש משעשע, כולם נשרפים. שיר שואבת את האש, מתפרצת בעוצמה של צל, והסוסים נשרפים פתאום. וזה היה תורו, אני לא חושב שיש לו משהו יכול לעשות כבונוס אקשן. אז זהו, תור סקרול. סקרול גלגל 17 בקונסייב. 17 בקונסייב. זום, זום. אז אתה צריך לעבור 18. אז כן, נכשל, הלך ספיריט גרדיאנס. אוקיי. סקרול מסתכל עליו כועס, ואומר, אתם רואים שהספירט גרדנס כמו נורת פלורסנט כזה, טיק טיק. כן, כזה, צ'ו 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 צ'ו. אוקיי, you want to play with this? I will play. מה? אני מזכיר לכם ששיר ביקשה מכולם לצאת ולהתרחק. היא לא ביקשה את זה. היא ביקשה. אתה לא מקשיב, אתה תחתוש. היא הזהירה. אתה יכול לתת לי את כל הלחש? למה הוא עושה את זה ככה? אוקיי. וטרן, אתה השתמשת אלינו בלחש הזה. אינסקט פלייג. בואי נה, גלגלתי הכי גרוע שיכול אפשר לגלגל את הלחש הזה. זה קונסנטריישן 10, אתה עושה עיגול של 20 פיט. זאת אומרת... הכי נמוך זה 4. זאת אומרת כמו פיירבול. כן. זאת אומרת... אני אומר שאתה רוצה לזוז לפני. זאת אומרת כזה, איפה אתה רוצה לשים אותו? לא, אני לא אשים כי אני תופס את צל בדרך. כן, אתה הכי טוב יכול למקם אותו ככה. לא, צל בפנים בכל מקרה. כן. חשבתי זה משהו קטן. אוי, זהו, יכתוב שבע פירסינג. זה המיקום הכי טוב. שבע פירסינג לפני הצלה. הול דירקשן. אתה יודע מה? צודק. אני אצא, כי... פאקית. כשאני רואה שצל יוצא והוא בא אחרינו, אני אטיל את זה. אוקיי. אוקיי. שים לב שאין לך כמעט ריאל תוך החדר כרגע. כן, זה יהיה משהו... פה כזה. אוקיי. שיר. טוב, שיר תעשה דבר כזה. שיר, תלך לכאן, תגיד, כל מי שלא רוצה לחטוף שילך מאחוריי, ותעשה רדי אקשן לשלוח סיקנינג רדיאנס לפה. מה הטווח של סיקנינג רדיאנס? מה אריאל אפקט? זה ספירה של 30, רדיוס. אוו. זה הולכת לשם. זה חודר, זה הולך מסביב לפינות ונכנס לתוך הורים, זה כל מה שבספירה. זה יתפוס עד לכאן. אתה מבין למה היא אומרת ללכת מאחוריי? כן. יופי, אז זה רדי אקשן, זה התור של שיר, והיא אומרת, עזר, אם מי שלא יוצא, בהצלחה. כן, שימו לב, אם זה עובר ומתפזר דרך קירות, כתוב ספציפית. כן, זה חודר, זה נשלח את הלחש כשנעתיד. צל. מה מואר ומה מוצל בתוך הסביבה הזאת פה? אני חושב... ש... אחד לא ידניק אור. כן, אין פה אור. מה שאתה רואה זה דארק ויז'ן. אני בודק משהו שנייה. רגע, אף אחד פה לא מפיק אור, נכון? לא. לא. אנחנו הולכים בחושך מוחלט. הסלאד יש לו דארק ויז'ן? לסקרול יש... חפץ בזה. יש את המשקפיים, נכון? כן. אוקיי, משום מה אצלו זה מכוון ל-All Player See Light. ככה, זה יותר הגיוני. מצוין. סקרול גלגל ארקנה. סקרול מגלגל ארקנה. כרגע אין לך מושג מה יכולות ראייה שלו, ולא נראה שיש לו בעיה לטרגט. אוקיי.
בחושך. אני צועד פנימה. אני הולך לתת לו אגרוף אגרוף. אוקיי. אז unarmed strike number 1, unarmed strike number 2, with stunning. השני פוגע. קון סייב. הוא מצליח. God damn you, אני מזנק לפה. רעיון טוב. כן. אני מטיל את הדבר הזה ברגע שאתה יוצא. האם הוא בכלל שם לב שאתה יוצא? כי זה פשוט ככה תלפרט מבפנים איפה שהוא לא רואה, למאחוריו איפה שהוא... טוב, הוא לא יושם לב. אין לי בעיה לתלפרט לפה, לחכות שיוטל הקסם ולסחוב יחד איתי את סקרול אחורה. זה, אני חושב שזה ככה, רואים ככה את סקרול ככה, מתכנן ככה להטיל את הלחש שלו, ומכין את ה... את ה... מה זה היה? אינסקט פלג? אינסקט פלג. ואז פשוט קוראים לך, הציל לך מופיע מחורב, בומפ! גו! I say go! אני מטיל את זה, ואתה גורר אותי אחורה? ואז אני גורר אותו אחורה, כן. כמה תנועה נשאר לך? עשיתי צעד אחד, זה יהיה 2, נשאר לי עוד 8, אז חלקי 2, 4, לקחת הכי רחוק שאני יכול. איפה אתה רואה? איפה אתה חייב? אני לא רואה אותך. אני פה. מה? איפה? אה, הנה אתה, אוקיי. יופי. נכנס פנימה, מה זה? מה יש פה? לא, אני סתם הכין את הלחש לעתיד. הבנתי, אז אני גורר אותו 4 אחורה. אז אינסקט פלג זה 20 על 20, נכון? זה אני מטיל מהקיר אליי כאילו. 20 על 20 זה... אגב, לא היה מוזמת לי פה סוס שלא היה בתחום? היה אחד מחוץ לתחום. היה שלושה שנפגעו, היה ארבעה. אני שמרתי עליו. אז אתה אמור לקפוץ ל... לא, זה לא היה הסוס שלי. קיצר, תיקח את עצמך בבקשה אחורה לפה, סקרול. כל הסוסים התפרקו. אוקיי, אז אתה מלא 20 פוט רדיוס קונסנטריישן. 20 פוט רדיוס ספיר קונסנטריישן, נשאר, עובר דרך קירות. דיפיקולטי ריין. When it appears. Each creature makes a constitution saving throw. ו... 4d10 damage on a fail save. או, יש שם יותר מאחד. שזה? 7. כן, הכי הרבה נזק שאפשר לגלגל ב-4d10. גלגלת נזק? כן, כן, 7. אז והדיס שלך הוא 15, לא? הדיס שלך הוא 15, נכון? כן, 15. אז הוא חוטף 3. 3, אבל הנקודה היא שהוא דיפיקולטי ריין. כן. אוקיי. הסיבה האמיתית שהטלתי את זה זה הדיפיקולטי ריין ולא ה... כן. שחר, אני מזכיר לך ששיר לא יכולה לראות את אוקיי. זה לא likely obscured, נכון? לא. זה כן. זה כן לגלי אבסקיור, אוקיי. אוקיי. מזל שזה לייטלי ולא אבי. זהו, רק כדי לבטוח לייטלי אבסקיורד. אפשר לראות רק חיסרון לפרספשן. אני רק רוצה לבטוח. לייטלי. לייטלי אבסקיורד. לייטלי אבסקיורד, in the rules. לא לא לא, disadvantage of perception checks, זהו. אוקיי, קיירו. אוקיי, אני שולח את האימפ שלי אחורה, בלה בלה בלה, נגיד נשלח אותו לכאן, אני אעמוד, ואין לי ברירה, אז אני צריך להשתמש גם במובמנט וגם באקשן שלי בשביל לזוז עד לכאן. זה התור המדהים שלי, תודה רבה. אוקיי. יפה. אברוס. אתה בטוח שמכאן לכאן אתה צריך גם במוב וגם באקשן? כי זה 20 פיט. כן, אני הייתי פרו. אה, היית שכחת, נכון. אוקיי, אז זה לפה... רגע, אז הטריגר שלי פועל. Go for it. וזה... אני... נתקע לי, רגע. אמור להיות ככה. לא, אחד קדימה. זה ככה. זה 30 פיט. ככה, זה אמור להיות 30 מהקיר אליי. כן, אז מהקיר אליך, זה כאן.
לא, אמרתי הנקודה, אני עושה על הנקודה שלי עד הקיר, לא אמרתי על הקיר עצמו, הנקודה הזו המרכז. אוקיי. המפגש, זה יהיה יותר טווח, כדי לתפוס גם את החדרים העליונים והתחתונים ואת הביוב שהיא לא רואה. אוקיי, כן, זה היה טריגר של שיר. אוקיי. זה הכל. עכשיו אברוס. כל מי שבפנים צריך להטיל זה. זה בתורם, לא? אני זורק את הלחש. אברוס, האם יש לך טלקינזיס לסגור את הדלת? מה? למה לסגור את הדלת? אבל אני יכול לבזבז 10 דקות בשביל אנס. בשביל מה? אנס אינסרנס. אולי תייצר לשיר גם איזה חולצה תואמת. מה? בואו ניתן לאלון לדבר. בואו ניתן לאלון לדבר. מה אבר עושה? זה לא מפריע לראות, נכון? ה-Sicken Ingredients? כן. זה עוזר לראות אפילו. זה Dim Light. כן. זה אפילו לא דופק טלפורטציה של... בוא נראה אם אני יכול לתת לך Dim Light. נהיה. לא, אני אוהב את זה, כאילו, אם הוא מצליח להגיע לכניסה, קיירו ושיר דוחפים אותו לתוך האינסקט פלייט. אם הוא מצליח, אם תכנן לעשות עליו הולד, אולי אם אתה עושה עליו הולד תוודא שהוא באזור של האינסקט פלג בהתחלה, זה יהיה הרבה יותר אפקטיב. כן, אבל אפשר גם לדחוף אותו לאזור. אפשר, תמיד אפשר. כן, זה רואים את זה? כן, עדיין האזור חסום בגלל המיקום שלנו, אבל רואים יותר מואר. איך אני נותן לו יותר אור? אני לא בטוח. אגב, ערן. כן. ערן, הקירות חוסמים גם ככה. אני רוצה להגיד שלא ספרנו נכון את המשפצות, לדעתי הייתי אמור לראות אותו מההתחלה, אבל בסדר, סבבה. טוב. תורו. דבר ראשון שהוא יעשה, הוא יטיל Constitution Save. יש לו קון סייב נגד ה-Sickening Radiants. אהה, ונגד ה-Insect Flame. מה ה-DC? DC 16. אז הוא מצליח נגד ה-Sickening Radiants? לא, אתה צריך להטיל אפילו, אין כלום. ונגד ה-Insect Flame, גם זה בתחילת תורו? לא, זה כשהוא מסיים שם. לא, כשהוא נכנס לשם. לא, כשהוא מסיים שם. When it enters the spell's area for the... זהו, זה מוזר, כי זה... When it enters the spell area for the first time on a turn or end this turn there. אז... כן, זה כמו Spirit Guardians. לא, אני ארגיל שזה... אני ארגיל שזה... שהוא מתחיל שם או נכנס לשם, אבל זה קצת הפוך ומעצבן. זה בעיקרון לחש שאתה רוצה להעיף את האויב לתוך האזור ולתקוע אותו שם. ואחרי זה לשלום שהוא יצא, להעיף אותו לבפנים, לתקוע אותו, לדחוף אותו החוצה, להעיף אותו פנימה. כן. הוא הולך עד לכאן. אתה מתוקח יוצא מהענן חרקים המרחף הזה, ואז פשוט ככה מצביע לכם פאק! וכולכם גרגלו דק סייב. לא! קאנטר! קאנטר ספל! אפשר לעשות את קאנטר או שזה אביליטי? הוא יכול לעשות איזה קאנטר ספל. נייס. אז שרוף את הלחש שלך וככה פאק! וזה תורו. סקרול. אין לי שום דבר באמת לדחוף אותו אחורה. זה לא נזק, פשוט. כן, יש לך מלא דברים. יש לך פיירבול, יש לך קנטריפים, יש לך מה שאתה רוצה. אחד, אני מסתכל על משהו. חבל שהריפוי שלך לא פועל גם כשיש מישהו אחד HP. אנחנו הולכים להעיף אותו אחורה כל הזמן לתוך הלחש שלך, יואל. ספיריט גרדיאן לא באמת יעזור. אם כבר ספיריט של וויפן יעזור. אני בודק רק את ה... כן, ספיריט של וויפן יכול להיות טוב. אני לא פוגע בשיט עם הספיריט של וויפן.
זה בגלל קוביות, כן? זה לא בגלל שהספירט הוא וויפן. כן, כן, הקוביות, אין לי מזל קוביות. לא, אם תיקח לא שמת לב. אלון גלגל לי איזה 7 פערים ברצף 20. אוי, הוא חושב שהבעיה היא בספירט של וויפן. 7 20 ברצף. היה שם, לא? יאללה יואל, תתפלל ל-RN Jesus. 4-3, נכון. באמצע היה שבע-עשרים סך הכל. לא, היה לי 3 רצוף, והיה לי... היה עוד איזה 2-3 אחרי זה גם. כן, מה זה משהו שלך? כך הרבה קריטי. I don't like you. So... אין לו מחלה פשוט. או, ביין. קריזמה צ'ק, קריזמה סייב. בוא נראה אתכם, הוא קריזמתי. או, זה טוב, ביין זה מעולה. 22 עובר? למה יש לו advantage בספלס abilities? זה משגע אותי. כי הוא סלט. הוא סלט. וסלט זה דבר בריא. סלט זה דבר מעצבן. אם תוכל סלט... אם תוכל סלאץ גם לך יעד ואתה לגד ספיר. אוף, אם הבן היה עובד זה היה מעולה. עוד משהו? ואם לסבתא היו גלגלים הייתה... ספיר שלו אתם. אתה כבר... You already cast a level spell. אוהל. אה, נו, באמת. טוב, לא משנה. אתה ה-20. כי זה הגלגול נהדר. זה הגלגול נהדר מכמעט כל בחינה. אתה פוגע במשהו. זה הגלגול... נקודה אחת מלהיות מושלם. כמעט משנה. כן. בוא נעביר אותו לתור הבא. תור שיר. שיר, בונוס אקשן, ארמור אוף אגתיס ואקשן רגיל, אלדריץ' בלאסט, אומרת לו. למה הם אף פעם לא הולכים לסוף התור? לא מבינה אותם. הם לא סובלנים. גלגל? אחד, שנייה. אחד, שתיים. אחד, שתיים. השני פוגע ומעיף אותו אחורה, ואחת שרפות דמג'. היא שמה על עצמה את ארמור אוף אגתיס, ואני אעדכן את הטמפורית פוינט עוד רגע, והיא כמו כל מטיל לחשיב חכם, שכמעט מת, הולכת לפה. אוקיי. זהו. תורצל. Do you want to get in there? Do I want to get in there? You know I don't. מה שאני כן חושב שאני הולך לעשות זה ללכת לפה. המחשבה בללכת לפה זה שאני אראה אותו אם הוא יחליט להיות בלתי נראה שוב או אחד אחר ואוכל לדעת אם הוא זז ימין לשמאלה. ואז מה שאני אעשה זה אני מזמן לא עשיתי את זה, הולי שיט. אחד ושתיים. הראשון פוגע. אוקיי. Let him feel my wrath. זה כזה פלוינק. That is my turn. זה כמו לראות, זה כמו לראות בגוש ג'לו מחוסה סיליקון. באמת? אם הוא נדחף לתוך האינסקט והוא עשה את התור שלו והוא לא מתחיל כי הוא כל פעם יוצא, יש איזה יעילות בכלל? בסופו של דבר הוא לא יהיה לו מספיק מהירות כדי לצאת, ואם קיירו יצליח לעשות לו old person בפנים גם... לא, אתה מבין את הבעיה? אם הוא יוצא מהשטח הוא מעביר את כל התור שלו בתוך השטח ואז הוא מתחיל את זה ויוצא, אין בזה שום... יש פה איזה בעיה ב... האינסקט פלג... זה אמור להיות לזה שני טריגרים. אינסקט פלג... אינסקט פלג זה יותר אריה דנייל מאשר... ערן. אחר. אבל זה אותו... ערן, כשהרצת בליגה והשתמשת בזה, באינסקט פלג, עשית אותו בתחילת התור ובסוף. כשמישהו נכנס... ערן, can I take my turn back? אתה עדיין תורך, חוץ מהתקפה, כי אתה כבר חשבנו. זה חבל. כתוב פה insect plague when an area appears, אז מגלגלים con save. A creature must also make the save when it enters the spell's area for the first time on a turn or ends its turn there. אז כל עוד הוא
איזשהו מכנית. אבל ברגע, אבל עכשיו שיר דחפה אותו לאזור. שנייה, ערן, עכשיו שיר דחפה אותו לאזור. כלומר, הוא נכנס בפעם הראשונה בתור של שיר לאזור של הלחש. First time in a turn. זה נראה לי להיות... לא, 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 אני אקבל את זה. לא, אני אקבל את זה, כי זה כתוב פה on a turn, not on its turn. זה גם כתוב בספיריט גרדיאן, וגם מפתחים הגיבו בנוגע לספיריט גרדיאן שככה הם רוצים. אני אקבל את זה. נייס. בוא נגלגל save על insect plague, con save, ותן לי נזק. יאללה יואל, 4, 10, 27. לא. אוהו! לא נורא, זה לא נורא! זה on a fail save? כן, half as much on a successful save, אז זה 11. כן, זה עובד. אני פתוח לשנות את דעתי. צל עושה משהו או שסיים? I end my turn, please. קיירו. Old monster. Okay. Wisdom save. 20. אוי! ערן, אתה עוד פעם עושה לי את זה. אין לו בונוס, ואין לו בונוס. ואין בונוס לזה. ערן, אתה אל תעשה לי את הטריק שעשית פעם קודם, שגלגלת איזה 3 פעמים ברצף 19. הלב שלי לא יעמוד בזה. זה הקוונטום רולר. נהדר, אוקיי, אז אני רואה את הדבר הזה, ואני הולך 30 פיט לכאן. אוקיי, זהו, זה התור שלי. וגם, טוב, בסדר, כן, גם הוא הולך לכאן. אוקיי, אז תור אברוס. למען האמת, אברוס ראה אותו מגיע כשהוא הכין את הלחש. תרגיש אפשר לעשות לו על דדד בחינם. לא, פשוט בגלל שהתבאסתי את האקשן. נכון, עשית קאנטרספל, נכון. זה לא, בגלל זה לא אמרתי על זה. למרות שטכנית היית אמור לבזבז את הפעולה שלך קודם, אבל לא משנה. אבל יכול לבחור לא להשתמש. אני יכול לבחור לא להשתמש בזה. כן. אם יש לי טריגר אחר שאני מעדיף. כן. אבל אינו שזה קרה, הטריגר לטול לדד הגיע קודם, אני צריך להחליט את זה קודם. Just saying. הוא פשוט החליט לא להטיל את הלחש כשהוא... תודה, אנחנו לא נחזור אחורה. הוא החליט לא להחליט. כן, אוקיי. יאללה, נפתח את זה לא טולים. איפה זה? אינג'ר קריצ'ר. You are טולינג, אוקיי. טולינג. Definitely טולינג. או! חמש נזק שלמים! חמש נקרוטיק! למרות האדוונטג' הולד מונסטר! כן, לא, העיקר בקסמים החשובים באמת, כן. אהה, הוא הצליח להיקשר במוסטר. האם אברוס סיים? אברוס מתחיל לרקוד. אברוס, זה לא עושה מה לרקוד עכשיו. Oh, it's time for dance. הוא יגלגל קונסייב על ה-Sickening Radiance. Sickening Radiance זה גם 10 דקות, נכון? זה כן. אז אני לא צריך לעקוב אחרי זה. קונסייב על Sickening Radiance. הוא חטף 0, כי ה-25 הזה. זה לא עבוד. הוא הולך לכאן. ואז אני רוצה שצל, מגילה ואברוס יטילו wisdom save. הוא פשוט ככה פוער אליכם את הפה שלו וככה ויורק עליכם גוש על יחסון. האחד הרביעי שלי היום. וואו, הקלריק. בואי. וזה הרביעי היום. תדע, מה קורה? אני מסתער, לא היה לי זה. מה קרה רגע? Wisdom save בבקשה. אל תסתער עליו. Wisdom save בבקשה.
אוקיי, אברוס וצל הצליחו, סקרול is now frightened. סבבה, זה לא נורא. הוא הלך תכלס 20. אבל הוא בהר... כן, כן, הוא עשה 10 פיט, 10 פיט מרחק, הוא עשה לקח, הוא שמש ב-20. אז הוא ילך עד לפה גם, וזהו נראה לי. תור סקרול. בסדר, תשאיר עוד רגע, תעיף אותו לאינסוף ומעבר. סליחה, סקרול. While frightened by this spell, a creature must take the dash action and move away from you by the safest available route on each of its turns, unless there is nowhere to move. If you end in a location where there's no line of sight, you may make the wisdom saving throw again. אז כאילו בתור הזה הוא עושה דש וויזדם. הוא עושה, עושה בריחה עד שהוא לא יכול לראות יותר את היצור, ואז הוא יכול לעשות את הוויזדם סייב שוב. פה הוא לא רואה את היצור. אבל כן. הוא בכל מקרה עושה מוב ודש עד, ש... עד שהוא מסיים. הוא עושה כל מוב ודש ואז הוא מגלגל. אתה מבוזבז על מוב ודש. רק תדמיינו שאני הייתי חוטף את זה. אתה יכול להגיע לכאן, אני חושב. נכון, אתה עושה... אתה עושה המון מרחק. זה כזה ביביפ ביביפ. הוא על המטה שלי, נכון? כן, אתה יכול להגיע עד לכאן. הוא על המטה. אוי ואבוי. אוי. הנה, מה שעברנו על צל, עכשיו סקרול חצי מהמצב. ביביפ ביביפ. לא. רגע, אתה אמור להגיע עד איפה שסימנתי. סקרול! פחדן! שנייה, אני אסמן את זה כדי שזה יהיה בצ'אט. שיר תרביץ לכם. ושיר על אחד HP. ואם תרביצו חזרה אתם תחטפו 20 קול. איך קרה לך? לא, אנחנו יכולים לתקוף לך בריינג'. כן, אז בעיקרון סקול כרגע ימשיך לברוח עד שהוא יצליח בסייב שלו. טוב שיר. בוא נלך לעשות אינקאונטר עצמאי. שלום לך, אמרתי לך ללכת לסוף וזה מאוד לא מנומס מה שאתה עושה. והיא ממשיכה להטיח פה את כל הדרייב של סנקס, את כל האלדריץ' של הבלסטים, את כל האלדריץ' בלאסט. זה מחטיא. It's time to blast. רגע, איזה קוויקן, אני כבר אומר, אני מגלגל כבר את כל הארבע. אוקיי, אחד מהם פגע. ארבע התקפות! זה כבר לא אשמתי, יש לכם פלוס 10 להתקפה! יש שם פלוס 10 להתקפה! תקשיב, תקשיב ותקשיב טוב, זה אמור להיות 60% פגיעה. לא 25%, 60! על זה אני כבר לא אחראי. 60! צל, מה אתה עושה? צל? אני עוד אחד למטה, יש מישהו שעומד פה? לא, זה רק החמור הרוס. בסדר, נשים אותו פה בינתיים. האמת שצל יכול להיכנס לסיקנינג רדיאנס ולצאת, לא? ציפיתי שהוא יהיה מעניין, אבל נראה לי שהוא כרגע מציק לכם יותר מההלוסלד. אתה יכול לשים איזה ינשוף שם שאני יכול לראות מה קורה? כן, בסדר. הרבה יותר משעשע אותי שלא יהיה לך שום מושג ואתה תרוץ לקצה השני של המפה. בסדר, אנחנו לא רוצים... אני שאלתי אתכם פה להילחם, אני הולך למצוא לי אינקאונטר אחר שאין לו מלטי רזיסטנס. זהו, ביי. טוב, אני ירדתי אחד למטה ואני רוצה לעשות רדי אקשן של להחטיף לסלאד הזה אם הוא מתקרב למשבצת שאליה אני יכול להחטיף. אתה חושב שתקרב אליך? כן. אוקיי, קיירו. אוקיי, אני צועד בחזרה את ה... סבב, סבב. שנייה, רגע, אני לא יכולתי כנראה להגיע עד לכאן. יכולתי להגיע עד לכאן, כי... אתה יודע מה, רגע, אני רוצה רק, אני רוצה בבקשה להיות בדודג' אקשן. סליחה, המשבצות האלה לא... אוקיי, סמן לך את המגן. אוקיי, אני מגיע לכאן, אני... אוקיי, זה הסלאד, כן, אז אני... אני מנסה שוב! הולד מונסטר? הולד מונסטר. אוקיי.
אוקיי. 19 ו-20. אני לוחץ, אני לוחץ על הכפתור. Wisdom save. ערן תיזהר. אני אפילו לא מגלה את הרוביות בעצמי, זה הכל הקוונטום רולר. אני, אוקיי, אתה חייב להגיד לי איך אתה מרמה. זה כאילו יש שם מקוד, איף קיירו. קיירו, רול. אבל אחד דבר, ה-21 זה להוסיף מלח, זה להוסיף פלפל לפצע, לא מלח. אני חוזר חזרה ואני זועם. אני בסוף אני אהיה ברברי, אני אומר לכם, אני אהיה לי רייג. אתה יכול להיות עם רייג' גם כשאתה לא ברברי, תאמין לי. הוא פשוט לא עושה כלום. אני כרגע מציג על המסך את התוצאות הנוכחיות של הקוונטום רולר. הכל נראה מאוזן. אברג' רול 10.5. אתה לא הגיוני אירן, זה מה שרוצה להגיד לך. אתה יודע כזה כבר הפעם החמישית ברציפות שאתה מציל נגד קסם עם AC 18. תשעשע אותי שאתה משהו. עם גלגול בלי בונוס. זהו, ובלי בונוס, כאילו בחייאת. לא, אף יצור, לא היה יצור עם בונוס כשהצליח. רק יצורים בלי בונוס לא צריכים. תור אברוס. אני גונב את הגלגולים הרעים מכל המתנצות מהגלגולי הצלה שלי, ואז יש שם רק תורות. תור אברוס. זה מדהים. תגיד לי שיש לך משהו לטרל אותו כבר, אברוס. מובמנט, משהו. מה לי לעשות פה, כאילו? דיפיקולט טרל, משהו, לחש פה. היי, אני עובד על הדיפיקולט טרל מג'יק שלי. מובמנט אימפירינג ספל, וול ספל, משהו. אין לי. וול אוף ווד, קדימה. סטאנינג סטרייקים. Told the dead, אוקיי, בוא נראה אם הוא יצליח להציל. אז כזכו, ל-Wisdom save אין בונוס. אני, אבל אל תשכח של-Told the dead, זה פעם ראשונה שהוא הציל דאג את-Told the dead. עד עכשיו הוא נכשל את-Told the dead. לא, הוא עדיין נכשל. אה, סליחה, הוא הציל. לא, סליחה, הוא הציל, יש לו יתרון. רבה. ואני רוצה לגרור את שיר מאחוריי. אני, איכשהו בגלגולים של ה-Told the dead, אם הייתי מקבל אותם, הוא היה נכשל. הלו? זהו. הוא שוב ככה... שיר, לא תמות. ככה, ראיתם אותו כשסקול ככה ברח, הוא ככה מסתכל על לחם, זה ככה... זה היה אמור לעבוד גם על לחם, הוא עושה את זה שוב, פשוט ככה... מה? תגלגלו wisdom save. אהה, אתה זוכר איזה פיט שיר לוקחת רמה הבאה? איזה רגע לי לוקחת רמה הבאה? resilient wisdom. זה למה? צל הצליח, צל הצליח, שיר ואברוס תכשלו. קיירו, להתחיל עם ריפנינג בלאסט. והוא גגל וויזדום סייב על ה... סליחה, קונס סייב על הסיגנינג ריידיאנס. בוא הצליח. יש לו יותר מדי קונינג, קון, יש לו 8. ואחרי זה... אבל הקודם נכשל. אחרי זה הוא יצא מהסיקנינג רדיאנס והוא ילך לכאן. אני הולך לעצור אותו בשנייה שהוא... לא, אני ממש מצטער. בשנייה שהוא נכנס למילי ריינג' שלי, אני תוקף אותו. זה פה. הוא עשה בונוס אקשן דוג'ו. הוא מונק. אוקיי, אבל הוא... תגיד לעצמי קי על זה כבר. כן, אבל הוא לא יצא מהטווח מלא שלך. הוא נכנס, רדי אקשן. אמרתי שאני עשיתי הולד אקשן. אוקיי, תרביץ. תגיד, יש לך סנטינל גם במקרה? אבל יש לו סטאנינג סטרייק. אנאם ראשון, אנאם שני. אוף. סטאנינג סטרייק. 14 ו-8, 9. זה סטאנינג על הראשון, הוא מתחיל מהראשון. וקון סייב. אוקיי, קונסייב שני. זה דרי קוני. קונסייב. או!
Nope. אז הוא עומד בתוך הסקנדרי. You will stand right here. Strategic plays, motherfucker. Keep the F-bombs low. אמרתי זה, אמרתי, ראית Battlestar Galactica? מזמן, כן. אז השתמשתי במילה שלהם. אה, פרק. יס. אוקיי, אז שם הוא נמצא. סקרול מגיע לשם ומצליח בסייב שלו. הללויה. אבל כשסקרול נמצא שם, כשסקרול נמצא שם הוא רואה באמת חדר, פשוט אף פעם לא הייתם שם בחדר הזה, עוד לא הייתם שם. אוי לא, הסלטים גורמים לנו למצוא דברים חדשים. אז הוא באוויר, אני מזכיר לך. כן כן, החדר הזה הוא חדר יחסית ריבועי די מושלם, יש בו תקרה בגובה של 30 פיט, הכניסות אליו הם בגובה של 10. אתה רואה יש כניסות למזרח מערב ושתיים מדרום. יש פסלים של גמדים בגומחות בקירות מצפון, וכל אחד מהם כזה נראה בפרופורציות גמדיות אבל בגובה של 10 פיט, וכולם ככה לבושים בצורה מאוד מאוד מרשימה. בקיר הדרומי יש טפט גדול ככה שתלוי ממוט ברזל, והוא נראה כאילו הוא מתאר איזשהו מלך גמדי נלחם במשהו שנראה כמו כלב אם הוא היה חפרפרת בתוך מערה מנצנצת מיעל מאבני חן. אוי לא. וברגע שאתה ככה מספיק להתעשת כדי להסתכל מסביב, אתה רואה שהפסל הזה עשה ככה, הפסל הזה עשה ככה, הפסל הזה עשה ככה, הפסל הזה עשה ככה. נהדר. זה היה סוף תורך. כן. תור שיר. פופ! פוחדת. פופ! למה אתה לא זז? פופ אמרתי. כל התנועה שלה. וסייב. כן, כן. אין סיכוי טוב לעבור. אני אומר... קדימה. אוו! ה-DC לא נורא גבוה. שיר is no longer frightened. אני מצטער. צל. צל is not frightened. צל is no longer dodging. That is true. אתה יכול לתקן את המצלמה או שהיא שבורה? כן, סטיינינג סטרייק אבל זה בסוף תורך. סליחה? כן, כן, אני... אחלה. כן, מה קורה? Advantage. בואו נתחיל עם הדבר הנחמד, Yes. ידעתי שהוא יעשה את הדבר הזה. 26. זה פוגע. אוקיי. You have the damage. שנייה. אני אעשה לוודא שהטלפון שלי לא ימות. אוקיי. עם סניק אטק. אין שום בעיה. 8 דמאג'. ואני אשמח בבקשה שתגיב לי לזה. אוקיי, הצליח. אוקיי, פיינל קי פוינט. רגע, זה היה מתקפה ראשונה, יש לך עוד 20 פוגע, ועכשיו הוא משתמש בקי פוינט האחרון שלו ומצליח. Alright guys, I am out and I am literally out. So you got to do shit. וזהו, אין יותר קיל לסבז על... לא, אבל יש לו בונוס אק של אטק רגיל. נכון. אם אתה רוצה, כן. יש לי בונוס. אני אשמח באמת לתת עוד איזה התקפה סתם לכיף. אז unarmed. 28. פוגע, חודר, נוזק. אגב, לא עשינו לו הטלת... נו, נזק זה. עשיתי לו קריטי קודם. נכון, לא הוא נכון. בוא נראה אם עוד פעם זאת תהיה צלקת חסרת משמעות. 1, 2, 3, 4, הוא מצליח בסייב. 6, 7, 8, 9. הוא עושה לך... הוא נותן לך מכת חרב שאתה מת... לא, הוא לא. נכון, הוא סתם לסוף התור שלך. בסדר. תור קיירון.
טוב, מצד אחד אני רואה שהוא פצוע, מצד שני כולם כבר בורחים, אז אני משתמש פשוט באקשן שלי בשביל להחזיר לעצמי ספל סלוט ומסיים את תורי. סוז, פיזיקלי, מוב. אני יודע, הוא יכול להגיע אליי, אבל... בסדר, אני אתרחק עוד קצת, אני אתרחק נגיד עד לכאן, נגיד. אברוס בורח. כן, אני יודע, אני מנסה להבין איפה. לאברוס נע עכשיו ב-40 פיט לצערו. כן. אני פה. וגלגל סייב. לא מצליח. איך זה הוא בתורו יגלגל קון סייב נגד הסיקנינג רדיאנס, וקיירו רואה אותו ככה יוצא החוצה מהענן הזוהר, מסתכל עליכם, פשוט ככה אתה רואה אותו חבול עם שריטות וכולו ככה עם אוזן ככה מקופלת והשוון שלו ככה מפוזר, ככה מסתכל עליכם, עושה תנועה מגונה ופשוט ככה בויק נעלם. ואברוס כבר לא מפחד איתו. אבל עוד לא עשינו את החלק המעניין, כיתור מגילה. מאיך שאני מסתכל עליהם, יש להם ריץ'? אתה מדבר על הפסלים, אם יתקיף אותך? כן, הם יצורים גדולים, יכול להיות שהם יתקיפים אותך, יש להם טווח די גדול. אני עולה 10 פיט למעלה, מקווה שהוא לא יתפוס לי את זה בראש. אוקיי. ועוד 20 פיט אחרי... יש לי הרבה יותר מזה. אז, 10, 20, 30, פה. ואני עושה להם בתנועות ידיים כזה, ייזי, הכל בסדר. שום דבר לא מרביס לך ברגע שאתה יצא החוצה? וברגע שאתה אף החוצה ופשוט חוצה את הכניסה לחדר, אתה רואה פשוט כל התנועה של הפסלים עוצרים, ואז כל אחד ככה חוזר למקום. אוקיי, אז אני עולה לקרקע וזה. אם ככה זה נשאר, אז בינתיים אני חושב שאפשר לעצור את זה. מה שכן אני אנסה לעשות כשהגיע התור שלי, פשוט להגיד לעוקץ להגיע לאיפה שהוא היה ולנסות לתת מכה איפה שם ולראות אם הוא עדיין שם אז, או לא. אני פותח את הפורטבל הול ואומר להם get inside, אנחנו צריכים להתרחק מפה כי הייצור הבלתי נראה זה הולך לחזור אלינו אחר כך, אז אני אקח את כולכם מאוד מהר למקום אחר, ננוח ונחזור לפה. אני בא ונותן לך תיק. אני מסתכל על... אני מסתכל על אברוס, עושה לי שיר, אברוס! ואז אם שיר מסתכלת על אברוס, אני דוקר אותה עם זה. מה? טוב, שיר... כן, הבדיחה עם ה-dead fortitude. רגע, זה לא חד פעמי? לא, אני קרי קלריק, לחפות אותו לא כדאי לי. ערן, אני מסביר רגע שינוי שעשיתי. כן. אני שכחתי שקיבלתי temporary health, ירד לי 11 HP, אז לא ירד לי 11 HP, זה היה מה-temporary health, שיניתי את זה. אוקיי. אתה יודע שאתה יכול לעשות גם non-lethal damage, אתה יודע? אני? לא, אני מדבר על מגילה. לא, כן, non-lethal. אתה יודע שאם אתה תוקף עכשיו את שיר אתה חוטף 20 נזק. נכון, אתה רואה אותך מכוסה בשריון כזה קרח וככה על הידיים שלה והצדדים והרגליים. אני עושה לשיר בפנטומיה, תתקרי את עצמך. חבר'ה, אתם נכנסים לפורטבל הול או לא? כן. בסדר, שיר לוקחת סכין, היא מסתכלת על סכין, מסתכלת על עצמה, היא עושה כזה, טוב. ומניחה את היד על המצח ונופלת לאחור. בדרמטיות. דל, אני נותן לך את התיק שלי. תנקיו, אני לוקח אותו. נהדר, אז אני קופץ לבור.
ערן, אני מניח שאחד היא 4 פלוס 4 ועוד 20 יספיק כדי להוציא את שיר מהקרה. כן. למרות ש... אני קצת תוהה לגבי היכולת של בן אדם לאלף את עצמו. תקשיב, היא עשתה שתי נזק עם הסכין, זה עוד 20 מארמור אוף הגטייס, ו-21 ירדה ל-0. הוא מדבר נראה לי על הרמה של וואלה של בן אדם להרוג את עצמו. לא, אני אסביר, על הסכין ששיר את הקרץ עצמה אפילו אין טיפת דם. שאלה חשובה, האם שיר לקחה את הטובה? כן. איפה היא שמה אותה? פורטבל הול. כן. אוקיי. שיר, 27 היט פוינטס. אוקיי. תרשמו, אז אם ככה שיש לכם בחור, את הטובה מקומה 6 חדר 40. אני אוסיף. בסדר גמור. אני מסביר רגע את מה שאנחנו עושים עכשיו. אני אזוז מאוד מהר במבוך למקום אחר, בתקווה שהמהירות שלי תגרום לנו לאבד את הסלד. אנחנו ננוח שעה, ואז מבחינתי אנחנו יכולים לחזור לפה לפי רצונכם. חדר איזה? 40. כמה חדרים יש פה? זה לא החדר האחרון. יש למישהו התנגדות עם ההגדרה הזאת? שיר ישנה בתוך את זה, אני לא שומעת אותך אומרת. קרון פותח במונולוג ארוך מאוד שמתאר ראשים של הולך או אף, ואז הוא מגיע לחדר, אבל זה הכל בראשים כי אין לכם ויז'ואל אייד, ואז את הראשים של הפסלים זזים. אז אתה שומע הרבה חריקות, רוח נושבת, ואז משהו כנראה גדול זז. חברים, אני חושב שהוא נשבר. שורט רסט בבקשה? רגע, אתם כולכם מתחפים לתוך האחור? כאילו שיר נפלה לשם חזרת הכרה, אין לו ברירה. כן, כן. כולם בתוך הבור. אוקיי, לאן צל הולך? צל יצפין. אוי, הרגע הבנתי משהו. זה אמרו את 1D4 מינוס 2, שיר לא הצליחה במכה אחת להוציא את עצמה מהכרה, היא צריכה לתקור את עצמה פעמיים. צל יצפין, יחזור ל... הוא הרי... זה חדרים מוכרים לו. כן, תלך. סריאסלי? כן. אוקיי. אוקיי. אז מפה I shall jump here, and I shall run up, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אתה לא צריך לספור, אנחנו לא סופרים תורות. אוקיי, בסדר גמור. חבל, זה אחד די משעשע. תאמן לדעת כמה שניות הוא רץ. כן, אה? תקשיב, פשוט לך לחזרה לקומה 2. יש לנו את הפורטל החדש. לא, אנחנו לא רוצים לחזור עוד פעם בפורטל ולהצטרף. לא. אין צורך, מספיק שאני אמצא לעצמי את... מספיק טוב לי פה. בסדר גמור. אתה מוציא את כולם? מתחבא פה. כן. נראה שאני פשוט אתחבא פה. Advantage, Stealth, 32. אני מתחבא פה. אני מציע גם לא להציע אותם, אני מתכוון לחזור ולפתוח את הפורטבל הול באותו מקום חזרה. רגע, אבל יש להם אוויר מוגבל בתוך החור. החור פתוח, הם יכולים לצאת, אני פשוט מציע לו להוציא אותו. לא, אתה לא יכול להזיז אותו אם הוא פתוח. אתה צריך לסגור, לזוז, לפתוח. אין שום בעיה. עדיין, יש לכם עדיין את הסירה בפנים? לא. אוקיי, אז יש מספיק נוח לכולם, אני חושב. מחר לנו אותה. נשים את כולכם פה בכל מקרה. אז אתם עושים שורט רסט. לפני שאנחנו עושים שורט רסט, רק בגלל שהחזרתי לעצמי כבר ספל, אני הורג אחד מהעכברים השקריים שלי, ועכשיו אני מתרכז באקס. אוקיי. אתה כנראה שומע את העכברו של שיר בתוך השק שיש, שחי בתוך שק, מתחיל לצבוח כשאתה עוד. לצייץ כזה, כן. אוקיי. אתם די יודעים מה היה בקומה הזאת, אתם די ניקיתם כל מה שהיה בקומה הזאת.
חוץ מהפסלים הגדולים. כן. אני מציע ש... הגלגולים של ההיט דייס. חבר'ה, אנחנו יכולים ללכת להרוג סלד עצוב שלבדו הצליח להכניע את כולנו? להכניע זו מילה גדולה. להכניע! סקוט זורק עליו, להכניע! להכניע! אני לא חושב שהוא הכניע אותנו, הוא פשוט היה סלט מאוד מעצבן. הוא היה סלט מאוד... ריספקט לי, הוא הפחיד כמעט את כולכם. אותי הוא לא הפחיד. I have seen things you couldn't imagine, סלט. אוי ואבוי, איזה גלגול זה יצא. וואו. מה זה הדבר הזה? כל ההיטס דייס של שיר שהתפתה. רגע, הוצאת אותנו משם? היא הגיעה? לא יצאנו. כי כביכול... היא הגיעה לבול פול. בואו נדבר שנייה. אני מציע להחזיר אתכם חזרה למטה. מה אתם אומרים? אני מציע שנחזור לאיפה שהיינו, אם נראה אותם את הסלט הזה, נחסל אותו ונמשיך הלאה. אנחנו מבזבזים זמן. יאללה, קדימה. אתה פשוט רוצה לנסות לשתק אותו שוב, אה? קיירו לא יוותר עד שהוא יצליח להטיל הולד מאנסטר. לגמרי, אני... חבר'ה, אתם באים? בואו. אני רק רוצה לציין משהו נחמד. אני לא רואה איפה אני. אתה תעלה למעלה פשוט, גלגל למעלה במפה. אני רוצה לציין שעם שלושה אחדים בהיט דייס, שיר הצליחה להגיע לפול HP. עם כל התשע. אבוס, תעשה זום אאוט ותחפש בפינה הימנית. מרכזתי. הנה. רגע, תנסה עכשיו, כי ניסיתי להתחיל כי חשבתי שאולי זה לא יתקן לי. אבל... הנה, יופי. אוקיי. טוב, חברים, בואו. רגע, שנייה, תן שיר על הדרך שואלת את סקרול, סקרול, זה ככה הגוף של כולם פועל, שאם פצועים צריך לדקור את עצמכם? צריכים לדקור? כל עושה לה, כן. בואו למטה. חבר'ה, בואו למטה. ושיר לוקחת חזרה את המטאטא שלה. אתם מתפצלים שוב. בואו למטה. לא, רגע. השארתם אנשים מאחורה, זה להתפצל. שיר הולכת להביא את קיירו ואת... קיירו בואו! עכשיו אתם סוף מתחילים. אנחנו חוזרים לאותה נקודה צל? אני בעד. אז תן לי רגע להתכונן הפעם שיר תטיל מראש את ה-20 HP של הטמפורי היט פוינט. שור. אגב, גם על הפיר לדעתי אתם יכולים לעשות זה. קאונטר? כן. הפעם אני גם מטיל את... זה עכשיו הייתי בטוח, ואז אמרתי טוב. אוו, חבר'ה, בואו כנסו שנייה לבור, צריך להעביר אתכם את הטראפ. אוקיי. אז... אני מעביר את כולם לפה. אוקיי. אני חכו לכולם, רק חכו לכולם. לפני שאנחנו עושים את העוברים את הטראפ, אנחנו יודעים שזה פיטפול, אנחנו יכולים לעוף מעל. האם שיר לקח חזרה את המטאטה? 1, 2, 3, 4. אתה יודע שזה דקה. בסדר, we are in combat. הולכים לקומבט, לא? הפסקתי לשמוע את כולכם. שומעים אותך? אוקיי, מצוין. 1, 2, 3, 4. איך אתה מצליח לעשות את כל הזמן? אני לא יודע. זה כי המשחק הזה שבור. טוב, כי אני חייב לגרור את אוקס כל הזמן איתי. אני אנסה להיכנס לתוך חדר ראשון. האם אני חש in 20 feet בסלד? לא. עכשיו? לא. Fascinating. ועכשיו? לא. Are we there yet? קיירו, אולי אוקט יכול להיכנס לביוב לראות אם יש, הוא מוצא את הדבר הזה? אולי הכלבה שלך יכולה להיכנס גם... האם אני חש ב... אוקיי, אני מחפש פתחים סודיים בחדר. גם אין פה. לא, קיירו, הכלבים שלי יכולים להיות מזומנים רק על מטרה. האם אתה רוצה... אני צריכה מישהו כדי שיהיה מטרה. שוב לא שומע אתכם?
תראה, אני נותן לו לעשות הרבה עבודה שחורה, אבל אני לא אתן לו להיכנס לתוך צרכים של ביוב. אז שיסתכל עליהם מקרוב פשוט. שיהיה. אוקיי, אוקיי, אתה מסתכל עליהם מקרוב ובוחן. גם עם הראייה המדהימה שלו, הוא רואה שהבור ממשיך איזה כמה עשרות מסנטימטרים למטה, ואז פונה לכיוון אחר שכבר אי אפשר לראות. אוקיי. אוקיי, אז בוא נלך ל... כאילו בוא נלך לרעש הגדול שסקרול תיאר לנו? כן, סקרול, בוא תוביל אותנו הלאה. אני מתגעגע לסוס שלי שלא הייתי צריך ללכת. כן, זה כאילו מסע כל כך קצר. טוב, נראה לי קיירו מנסה למשוך אותו כמו שסקול משך את האחרון ומנסה להישאר לבד מאחור. קיירו חושב חכם עכשיו. רגע, זה החדר? עצרו. עכשיו חכה רגע, אני מנסה להצטרף אליהם גם ואני מניח שאתם ממש קרוב אליהם. עצור שם. גרגלו יוזמה. אוף, אבל זה לא הוגן, אני רוצה להיות מאחוריהם. אתה נשארת מאחור, זה מה שקורה, כשאתה לא מחכים. זה בגלל אינטרנט. אהה, שלוש. זה לא הוגן. גם בזה יש שלוש. כולם בפנים. חסר לי אברוס. הבעיה עם הסלט הזה שצריך לתקוף את הוויסטאב שלו, אבל הוא מצליח. כן. הבעיה היא שאלים איתו. רגע, רגע, ערן, יש לי שאלה. כן. נגד האגרופים של צל הוא לא היה אמור לגלגל ביתרון, כי הסטטיק סטרייק זה לא קסום. אני לא זוכר. שלי היה very good point. אני חושב שהוא עדיין גלגל די טוב, יש לו קון מאוד גבוה. כן, אבל לא... ברגע שצל לוקח צעד אחד לכיוון איפה שהוא נמצא, הרצפה נשמטת תחתיו. אוקיי. ביי צל! That was fun. תביא לי את זה. לפה, אוקיי. ואתם שומעים? הרצפה פשוט נשמטת תחתיך, ואתה נופל... אתה נופל למטה ולתוך הפיט ראפ בעומק של 30 פיט. אוקיי. אתה לא חסין לזה? אני די חסין לזה. אוקיי, אתה לא חוטף את הנזק מהנפילה, אתה חוטף נזק מהספייקס. אוקיי. יש לי גלגול הצלה כלשהו? לא. רגע, אבל יש לך פדרפול כזה, נכון? לא, יש לו סלואו פעל. הוא לא חוטף מהנפילה. כן, אבל... הוא יכול להתעלם להחליט נזק של נפילה. הבעיה היא שהקוצים זה לא נפילה. אני מניח אבל שחלק מהנזק שלהם זה כשאתה נופל עליהם, לא? תסתכל על מה שרמת אותם. אוקיי. אז מה אתה עושה? It's kind of simple for me to blink out, כן? אוקיי. אוקיי. לאן? אני אומר להם, זוזו טיפה הצידה שיהיה לי מקום נוח לקפוץ אליו, ואני אקפוץ לפה. אוקיי, עוד משהו? אני לא רואה כרגע סיבה שנייה, זה עוד משהו. לא, אני אחכה רגע לקיירו. קיירו? אוקיי, אז אני מתקדם לכאן. פעם הבאה תמתינו לי, יש לי אינטרנט איתי. האמת האינטרנט שלי הוא מגיע. קיירו, על מה אתה מדבר? כן, מה? אינטרנט זה מחלה? אתם לא תבינו. אתם לא תבינו, כסילים. אני רוצה לגלגל ארקנה על האינטרנט הזה. למה קיירו תמיד אומר היום שאנחנו טיפשים כשהוא מדבר שטויות? קיירו עושה משהו? לא, אני רק מתקדם עד לכאן כי זה מה שאני יכול לעשות. יש בור באמצע המעבר, מה אתם עושים? נכנסים לשק, אני מניח. לא, אני... יש מטלפורט, האחד יכול לעשות טלפורט, והשלישי יש לו את הנעליים שלי. נכון, יש נעליים. המטאטא יכול להחזיק 500... כמה זה? 500 פאונד. 500
500 פעם. רגע, יש לי שאלה. זה שני אנשים יחסית קלים הציוד שלהם. הדיסק. מה הגודל שלו? 10 פיט דיאמטר. הוא 5. הוא 10 פיט דיאמטר. בואו פשוט נפתח דיסק על הבור הזה. 10 דקות המתנה כדי לחצות בור של 10 פיט. העניין שאנחנו לא צריכים את זה, אני חושב שכל אחד מאיתנו יכול לעבור את זה בדרך שלו. אוקיי. אני אחכה לעבור ואני אתאפס עליו. אופס. זה 3 פיט דיאמטר הדיסק. אוקיי, אבל... סלחו לי רגע. אני לא יכול לעבור חורים שיותר גדולים מ-10 פיט. יש לי שאלה, האם יש לי איך to jam it shut? It's a trap. Can I try to just jam it shut? שנייה, אני צריך רגע לתקן משהו במפה. זה thief tools להתעסק עם מלכודות, לא? לנטריל אותן. או, ככה זה מופיע על המפה. Do you want to jam, you want to jam it shut? גלגל thieves tools. אוקיי. ליתר ביטחון, שיר תרצה לקשור אותו בחבל ולעוף מלמעלה שיהיה לו חבל ביטחון שהוא לא ייפול עד לקוצים אם הוא משתחרר? הוא בינתיים בוחן את המנגנון בחוץ. אוקיי, עכשיו במקרה יש לי magic item שקוראים לו glass of thievery. אז הדקס שלי הוא פלוס 5. אמור פשוט לעדכן את ה-Thieves Tools סקיל שלך. רגע, זה לא מוסיף לדקס עצמו, זה מוסיף רק לגנבות, לא? כן, זה מופיע ל-Slight of Hand ו-Thieves Tools. כן. יש לי דמות כזאת. ואם תשים לב, הרבה מאוד מהצ'קים של הטולס, הם גם יכולים להיות, הם כוללים צ'קים של רגילים של אביליטי? כן, פלוס פרופשן. 27. וואו. כשאתה מסתכל על ה... על המנגנון, ואני סגור רגע את זה, כי זה כבר לא נחוץ. תביא את... נו? קליר את. יס. קליר את. אוקיי. אתה מסתכל על המנגנון ואתה רואה שזה מנגנון ציר, ובזמן שאתה בוחן את זה אתה רואה שהדלתות מתחילות ככה להיסגר קצת, תוך כדי לאט לאט, ואתה נותן איזה דקה, וזה נסגר שוב, ואז אתה ככה פשוט... פורק קצת את הקפיצים כדי שזה יישאר תקוע סגור. טוב, מגניב. אוקיי. אוקיי. אני מנסה את זה ואז קופץ חזרה. זה מחזיק. קשור, תקפוץ את זה בכל הכוח, אני אחזיק אותך. אני קופץ את זה. קיירו כבר בדק את זה. אוקיי. אז אני משחק את עצמי מהקשירה. ברגע שקיירו נכנס, הפסלים מתחילים ככה. זה משחקים האלה, אם אני לא קוראים לזה. רגע, קיירו נכנס, הפסלים לקחו כמה צעדים. מה מגילה עושה? מגילה? כן. מגילה מסתכל עליהם ועושה להם את הרעש של הפסלים. אמרתי לכם, כאילו. מה שיר עושה? היי, קיירו, אתה משחק משחק מחשבה. דרגון צ'סט. מה צל עושה? טוב, בתור אקשן צל יעשה דודג' אוקיי ובתור מובמנט צל יזוז לפה ואם לא מגיבים אז הוא יזוז לפה ואם לא מגיבים אז הוא יזוז לפה ולפה ונראה שאני אעצור כאן. מה אברוס עושה? אברוס נהיה יזוז לפה כדי לראות יותר. אוקיי ואז אני אזוז לפה ו... יאללה, אתה יודע, בשביל הכיף, בשביל הנשמה שלי, דיספל מג'יק עליו. גלגל את הבלתי צ'ק שלך. אינטליג'נס. תעבור את ה-19 וזה פועל ב-100%. 17? זה לחש רמה 7. מבוטל. מה שלהם. אתה לא בטוח אם זה עשה משהו. אוקיי, זהו. שמישהו ידבר אליהם בגרמדית. אוקיי. מה קיירו עושה? בתור אקשן אני מטיל את זה.
פיירבול. לא, אני פשוט מעלה לעצמי קצת ה-IC. את ה... יותר נכון את ה-hit points. והולך לכיוון צל. מתרחק ככה אחורה. אוקיי. הפסלים ממשיכים לנוע ככה. מה הסקרול עושה? אוקיי, there are four of them. צל רוצה להתקדם מאוד מהר מזרחה. שאלתי מה מגילה עושה. מגילה הוא התחיל לקלל אותו באנדרקומן. את מי? את הפסל. אוקיי, מה שיר עושה? אמא שלו הייתה חולדת ממקים. שיר שואל, אליו שואל בשביל שיר מה גובה התקרה פה ומה גובה הפסלים. גובה התקרה בתוך החדר הוא 30 פיט, גובה התקרה במסדרון הוא 10. הפסלים בגובה 10. הם... האם הפסל חוסם לגמרי את המעבר? הוא כרגע לא, הוא כרגע עומד בכניסה, אבל לפי הערכה שלך, אם הוא יעמוד בדיוק במעבר, הוא יחסום את הדרך לחלוטין, לא אי אפשר לעבור אותו. אוקיי, אז שיר עוברת לפה, אומרת, צל, תן לי את הטובה, ויש לה עוד 4 תנועה, אז היא תעוף לפה. הטובה בתוך הסק, בתוך הזה. מה אברוס עושה? אני אזוז אחד. והיא תעשה דודש כמובן, בתור אקשן. אחד להניח. טוב, אני אתחיל לרקוד, כי אין לי ברירה. אנחנו לא יודעים איזה קרב. אז אתה יודע מה, אם אתה כבר מפעיל משהו מכני, אז בואו נרגל לזה הזמן. כאילו, אוקיי. לא, אבל לא השלמנו כל אחד את התור שלו, אבל סבבה. כן, אז כאילו יעשו מהתור שלי ואז נראה לי ישלים. למה לא בחרת לי את שיר? עד שיצא לי 21 ועכשיו 12? אז בוא רגע נסדר את זה. וצל שיר אברוס סקרול קיירו. בואו קודם ננסה מזה, אוקיי. אברוס מפעיל את האלף סונג שלו. כן, והולך לפה, ואז ננסה לעבור לפה, ולכאן, לא, כאן, וכאן. אוקיי, שיר כבר עשתה משהו בסיבוב הזה? אברוס כבר עשה משהו בסיבוב הזה? צל עוד לא? צל הולך לפתוח פה את הפורטבל הול. הולך לשלוף החוצה את הטובה ואין לו עוד אקשן כדי לסגור, אז הוא יפנה לקיירו ויגיד לו תסגור בבקשה את הפורטבל הול וקח אותו. אני אשאיר את הטובה על הרצפה בשביל סונג לקחת, ואני אצעד קצת. אז 1, 2, 3, 4, 5, 7. Oh, this is interesting. הבור זה לא בור של 10? זה לא בור. כן, בסדר. כן, הוא כזה. זה תלוי אם פסל יכול ליפול או לא. לא יודע. אני הולך לזנק לפה. פאק, החיבור חשמל המסכן הזה לא מספיק בשביל להחזיק טלפון. משעשע אותי שאנחנו כנראה מפעילים קולט, אבל אף אחד לא מדבר על זה כדי שכולם... אף אחד לא טורח לפענח מה קורה כאן. רגע, לאן צל נעלם? צד שני. סקרול כבר היה בתור הזה, אז עכשיו אנחנו חוזרים להתחלה, תור קיירו. אגב, שאלה, כשהפסלים האלה זזים, זה נראה כאילו הם הולכים או כאילו הם על זה יותר פיות? לא, הם פשוט, הם פסלים גדולים בפרופורציות גמדיות על איזשהו בסיס אבן, והם פשוט מחליקים, כמו חתיכות שח אוטומטיות. אוקיי. כן, מה רציתי לשאול? עידן? לא, בבקשה קיירו. אוקיי. אז קיצר, אני הולך לפורטבל הול, אני מעביר מבט עצבני להוא שהוא מבזבז לי אקשן על הדבר הזה. יש לך... אני... צודק. מה? צודק, אולי נעשה איתו משהו גם. טוב, נגיד שהאם בייטק, כי שכחתי אותו בכלל שמה.
אז עכשיו הוא זז. הוא פשוט בלתי נראה. כן, הוא בלתי נראה. בכל מקרה, אם הולך, אוסף את הפורטבול הול, ולוקח אותו חזרה לכאן. אתם רואים פשוט כזה פיסת משי ככה מרחפת באוויר. טוב, אני טועה אם שווה להילחם נגדם. תנוב לנו את הבור! הסלט גונב את הבור! הסלט מנסה! תרגעו, זה אוקיי. ואני פשוט הולך עד לכאן. אוקיי. הפסל הזה פשוט זז לכאן, חוסם את המעבר לגמרי. הפסל הזה זז לפה, הפסל הזה זז לכאן, הפסל הזה זז לכאן, ודוחף את שיר אחורה. אתה מפריע לי להגיע לטובה. תורצל. רגע, אני יכול ללוות פה בצורה מושלמת שאני חושב על זה. זה נכון. אני רוצה לתהות רגע במקומי ביחס ל... לעולם, לעתיד. כן, ל-Heart of the Mountain. מה אני? האם אנחנו נמצאים בדיוק דרומית ל-Heart of the Mountain? גלגל אינטליג'נס. If you can't remember, then your character can't remember. לא, אתה לא בטוח, איפה זה? אוקיי, אני אזוז קצת. מעניין. כן, המיקום נראה הגיוני. אני אמשיך לטייל טיפה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אתה מעלה את זה בכל? אני אעלה את זה בכל, אני אעלה את זה בכל לפני שאני אזוז, ואני אעשה... רגע, אתה אומר משהו? כן. מה אתה אומר? אני שואל, האם אנחנו בדיוק דרומית ל-Heart of the Mountain, ואני הולך לאיפה שאני נמצא עכשיו, ואני רוצה לשמור hold action to blink. אוקיי, אתה לא תשמע את התשובה משם. אוקיי. אני מקבל את זה. אני אבל עדיין הולך לעמוד פה, ואני הולך להחזיק בלינק אקשן למקרה שאיזשהו פסל מגיע לי לעמוד פה. אז כולכם שמעתם שהוא פשוט ככה, אתם יודעים איפה עולה בהר, ואז פשוט הלך. כמו גבר מאף, אני פשוט ככה שואל שאלה ולא נשאר לשמוע מה התשובה. ערן. שיר. כן. תגיד לי. אתה זוכר מה קורה כשיש forced movement? תזכיר לי. Mount? DC10? Dexterity? אוקיי, אז גלגל Dexterity שיף. שיר נפלא. גלגלתי, גלגל לי את ה-10 פיט נפילה. D6 לא? אתה בגובה 10 פיט, אוקיי. כן, D6. אתה יכול לגלגל לעצמך אם אתה רוצה. אוקיי, אז פחות 2 לטמפורי hit point. אז שיר הולכת על הרצפה, מרימה את הטובה, עולה עליו את התה שלה שוב והולכת להסתכל מה יש פה בבסיס של הפסל. היה שם פסל, הוא כבר לא שם. לא, אם נשאר משהו. לא. טוב, והיא מתחילה לנגן עם הטובה. הם עושים קצת שבילים על הרצפה. תורה ורוס. לנגן יפה עם הטובה. אז ערן, איפה נמצא המקדש? המקדש. כן. גלגל אינטליג'נס, ביתרון. לא, אתה, בגלל שקראתי אמרת שאני תמיד יודע. את הכיוון אליו. את הכיוון. שם. זה מה שמעניין אותי. אוקיי, אז אני קודם כל צועק לו, אולי זה יעזור לך להבין איפה זה נמצא, ביחס לפחות. ב', אני מנסה להיזכר אם קראתי משהו על המקום הזה. לא. בספרים שקשורים לקומה. לא. מה זה? שעה 11 כאילו? של החדר? אם צפון זה 12? 10 וחצי. לא, 10 וחצי. 10 וחצי, אוקיי. אז זה הכיוון של המקדש. אוקיי, ב...
ביחס אליו, טוב, בסדר. אני לא, לא הכי בטוח, אבל נראה על זה. אני אעמוד פה, ו... מה הם עשויים בכלל? הפסלים מאבן. At least you got sick moves. האמת? שכחתי לגרגל פרופורם בשביל שיר על הטובה. אולי אני אייצר פרופורם. לא היה מספיק פעולות בשביל לעשות את זה. על מה אתה מדבר? ערן, זה מאוד פשוט. 15 פיט לעמוד על הרגליים, 15 פיט לעלות על המטטה, ואם המטטה הינה רק 45... להרים את הטובה. להרים את הטובה זה לא אובג'קט אינטראקשן? לא, אובג'קט אינטראקשן זה לדחוף דלת, להוריד ידית, דברים כאלו שאפשר לעשות לך על הדרך. להרים טובה ולחזיר את השאלות הכל. להרים נשק, זה שם דאקשן. כן. אבל לדוגמה, לשלוף נשק נחשב כפרי אובג'קט אינטראקשן. לא, זה כחלק מהטאק. אז כאן זה לא יכול להיות כחלק מהנגינה? לא. לא. לא מתחילים לגן על חפץ כשהוא על הרצפה. אברוס זז. מה מגילה עושה? סון מתקרב לפסל, מסתכל אם הוא נוגע בה, כאילו אם הוא מגיב, אם לא. הוא לא מגיב, הוא מתקרב עוד טיפה, מסתכל עליו, ואז נוגע בו, אבל הפסל מגיב שהוא נוגע בו? לא. אז הוא מטיל בנישמנט. מה? בנישמנט. You attempt to summon creature that you can see within range to another plane. One creature. One creature. הוא מונפש, הוא מוגדר כקריצ'ר. אוקיי, אתה מטיל את זה עליו, ולא קורה כלום. יכול להיות שזה מנגנון מאוד מאוד מגניב של דלתות. קיירו. יש מרחב שאני יכול לעבור? לא, קיירו, הוא חוסם את המעבר לחלוטין. כל מקום שאתה תנסה לעבור, אתה פשוט תתקע. זה היה האופציה היחידה להעלים מחסום כזה. השאלה האם הוא יכול לראות מה יש בפנים. הוא יכול לראות, אבל לפחות כל דבר בפנים יהיה קאבר מפניו. טוב, אני רוצה לעשות בליקה רגע, אני אלך עד לכאן ואני אראה שני אלדריץ' בלאסט עליו. אוקיי. אוקיי, בוא אני אעשה את זה. You are not in combat, why are you attacking? אנחנו עוקבים אחרי הזמן. לא, זה בסדר, זה גם לא קריצ'ר ואלדריץ' בלאסט רוצה קריצ'ר, בניגוד לפיירבולט. האמת זה לא יעבוד רוב הסיכויים. אחד פוגע לו ככה בצד של הזרוע, פשוט ככה ניטז הצידה, והשני פוגע לו במרכז, עושה איזשהו חור קטן, וזהו. אבל זה ריפלינג. לא מזיז אותו. פוגע זה אמור... לא מזיז? לא. קריצ'ר. ריפלינג קריצ'ר. אוקיי. סבבה. רק עשיתי בדיקה. זהו? אני רק צועק שאני לא יכול לדחוף אותו, ו... הפסל הזה זז לכאן, הפסל הזה זז ככה, הפסל הזה זז ככה. אתה רוצה. I start running back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אני הולך לעשות את הדבר הבא. אני הולך לשחרר פה את העקבי שלי. As an action. אני הולך להכווין אותו ללעלות לתקרה וליפול על הפסל אם הפסל ממשיך להתקדם הלאה כדי לעקוב אחריו. אוקיי? Okay? שנייה. שמתי לך ספיידר. מצוין, אני יכול לראות אותו? אתה לא רואה אותו? כן, אני לא יכול להזיז אותו אבל, לא יכול לשלוט בו. כן, אני לא יכול לראות ממנו. למה אני לא יכול להביא לך אותו? I do not know. על כל פנים, אתה יודע מה, רגע, אני אעשה את זה יותר חכם. אני פשוט אזנק לפה ואני אשים עליו את הספיידר. אז נזכור שיש עליו ספיידר. גריט. ואני אבחר, זה אומר שיש לי עוד שני צעדים, לעשות 1-2 ואני אומר לחבר'ה, prepare portable hole for evac, just in case. אוקיי, אז יש לנו פה ספיידר, הוא נמצא ב-SRD, אני רוצה אותו בקטלוג שלנו, בג'ורנל, למה אני לא יכול לקבל אותו? ככה,
תגיד לי אם אני צריך להטיל איך קוראים לזה? סטלף לספיידר. לא כרגע. אוקיי. אני אדליק את הדברים שלו. מה השם שלו? השם שלו... השם שלו זה רביט. אתה מבין שאתה גורם לבעיות אישיות? כן. יואל, אתה מבין שיש לוחמת שקוראים לה רוג? שיר, מה קורה? שיר אומרת, צל, נראה לך ששנינו אנחנו עובדים בתוך מלכויית ענקית ומתחילה לנגן בטובה. עכשיו אני הייתי רוצה לגלגל פרפורם. אוקיי, גלגל פרפורם, מה אתה מנסה להשיג? מה המטרה פה? לנגן שיר יפה בטובה. אוקיי. הוא יחסית, יש לך, יש איזשהו מיומנות בטובה? זה הפרפורם, היא יודעת איך להופיע. זהו, זה יותר אינסטרומנט. הבעיה בחמש שכל אינסטרומנט הוא כביכול דורש משהו עצמאי. כן. זה אל תשכח שגלגולי כלים הם בדרך כלל גם מתאימים את עצמם לגלגול של סקיל. זהו, אז זה יותר פלאט קריזמה, שזה עדיין... זה עדיין 18. זהו, בלי מיומנות זה עדיין פלאט קריזמה, שזה בערך 18. 18 זה מה שעושה, או מה שעושה לך אקספרט כשהוא בגלגל גבוה. אין לך משהו מהבקגראונד, אינסטרומנט, משהו? שיר הייתה טובה בחיים הקודמים. בכל מקרה, למרות שאת לא ממש מיומנת בטובה ולוקח לך זמן להתאפס על מה זה הולך, זה נשמע לא רע? היי, נגנה איתה כבר הרבה פעמים, היא כבר התאמנה עליה פה. טוב, רבוס. בינתיים החריץ שיש לך מול הפסל מספיק בשביל להיכנס נימה אם אתה רוצה. שום קסם שפאקינג עוזר לי פה. משום מה שהוא אומר לי שמישהו יתעלם ממה שצל אומר. אמר? צל אמר ש... Prepare portable hole for Evac. אז אצל קיירו, אז... Everybody stack up! טוב. מה אצלי? אחור, אתה רואה את הבד המשי השחור מרחף באוויר ליד קיירו. האמת אני לא חושב שאפילו רואים אותו כי כל מה ש... לא, זה לא invisibility spell, זה עובד אחרת. וסיכמנו את זה. אוקיי. טוב, אני... כאילו אני אנסה לקחת לו את הזה כדי לפתוח את זה. האם אוקיי תוצא, עוזב? כן. אוקיי, אז אתה מחזיק את ה... את השק. אני שם את זה על הרצפה פה. זאת אומרת, מתחת לקיירו. מתחת לעצמך. לא, לא מתחת לעצמי. אני פה וכאילו, זה פה. זאת אומרת, ככה. כמה פי זה? עשר על עשר דיימטר. לא, אני לא נכנס לזה. אגב, אירן, סיכמנו את זה למרות שזה כתוב כאילו שכל הציוד שהוא מחזיק או לובש נהיה... invisible ביחד איתו? זה כתוב? זה מה שכתוב. אז מתי שהוא נהיה invisible, לא ציוד שהוא מרים ייעלם, הוא צריך לעשות... רשום wears or carries. כן, אבל אם הוא מרים משהו צריך לעשות את הפעולה... לא, אוקיי, בסדר, זה כתוב מפורש, אז זה בלתי נראה. לא, לא, הוא בלתי נראה כשהוא הרים את זה. זה כתוב מפורש, אז כן, זה גם בלתי נראה. אוקיי, אז אני יודע, לא יודע שזה שם. לא, זה לא יודע שזה שם. אז... אני מסתכל ואני מנסה להיזכר, לחשוב מה, אני מנסה לחשוב מה הפסלים האלה כאילו זה פשוט, זה לא יצור אבל, רגע, של מה הפסלים האלה? של, נראה כמו איזה שהם מלאכים גמדיים. אוקיי, אני מזהה איזה מלאכים? לא מלאך גז... אני לא יכול לגלגל היסטורי או משהו על זה? אתה מנסה... לא מלאכי ים בת מלאכי ים, NACL, לא אחר מלאכי ים אין לי עוד רעיון, זה כאילו... סימנס! גר סימנס! זהו אוקיי, מה מגילה עושה? מגילה עומד על הרצפה ומנסה לדחוף את הפסל גלגל כוח אוקיי
לא, גטלטיקס, יש לך... אני מוציא לו אפילו גייטד. עורב קטן מנסה לדחוף ככה פסל, אתם רואים? אני רוצה לבקש, הסימן סיימו את עידן הברונזה. הם היו איום רציני. כן, בהחלט. 14! הדבר הזה כבד, אתה לא צריך להזיז אותו. תור קיירו. טוב, נראה שאין לנו מה לעשות כאן, בוא נראה מה יש למטה. בואו ננטוש את כולם! יאללה, סתם, אני רק... זה די מתאים לקיירו. לא, אני רק הולך לבדוק מה יש למטה כאן. ואני שולח טוקץ גם, בוא נראה איפה הוא היה. היה כאן. האמת, האמת שיש לי רעיון יותר טוב. האמת, אתה סוגל את שיר צועקת עליך? אתה אמרת לי לא לעשות את זה. כן, כן, לא, לא. אני רק הלכתי לכאן להסתכל, אבל מה שאני אעשה עם מוקט, אני אביא אותו לכאן, לכאן. בוא נראה. תן לי רגע רק לחשב צעדים. 20, 40. אוקיי, אז זה 20. אוקיי, עכשיו הוא מספיק קטן בשביל להגיע עד ל... ערן אמר שיש מקום ללכת. כן. כן, אז ברמה עקרונית, סקרול, מגילה היה יכול לעבור את הפסל פשוט ולהתקדם. לא, איפה שהוא נמצא? לא. אוקיי, זהו, זה מה שאני אומר. רק הפסל הזה אפשר לעבור עכשיו. אוקיי, סבבה. אז זה 20, תן לי רגע להסתכל עוד פעם על המובמנט, 40 פלייט, זה אומר 80, יש לי כאן עוד 40, ועוד 40 עד לכאן. אוקיי, סבב, אז כרגע פשוט עוקץ מגיע עד למגילה וזורק את הפורטל למטה ואת הבור, יותר נכון, למטה. הוא זורק את הבור, כן, כן, הוא זורק את הבור כאן, שזה יהיה מאחורי סקרול. שנייה. רייבן אמרת? או שהוא באימפורם? הוא בצורה של... הוא חייב להיות אימפורם, הוא מוחזיק משהו. הוא לא יכול להיות ריבן שמחזיק את הבור, כמה הבור יכול להיות? לא, הוא קיפל אותו ואסף אותו, זה פעולה. הוא צריך ידיים. הבנתי. אוקיי, בסדר. אז הוא עשה את זה, את זה, את זה, את זה, ואת זה. אז מה שהסקרול רואה זה שפשוט ככה, אבל אני יכול לראות אותו פשוט ככה עובר בחריץ מיד לפני שהפסל סוגר אותו, והוא פשוט ככה נדחף בין הכתף של הפסל לפינה של המסדרון, פשוט ככה... מצליח איכשהו להיכנס פנימה וזורק את הבור מאחורי סקרול ואומר לו להיכנס. ועכשיו הפסל הזה עושה ככה, הפסל הזה עושה ככה, ובשעות האחרון של הפרק כשאנחנו יכולים לראות ככה את כל הפסלים האלה ככה זזים יחסית באיטיות, 10 פיט בתור, ואז פשוט ככה סוגרים את כל הפתחים, כשכולם ככה מסתובבים סביב, לא בטוחים מה קורה, עושים דברים אקראיים, הולכים, באים, תקועים, ואז ככה מצלמה ככה עוקבת אחרי כל אחד ככה בתזוזות תזזיתיות, ואז פשוט ככה... ואז מצלמה עושה סנטר למרכז החדר, ואומרים ככה, יש איזשהו חריץ בלבנים למרכז החדר, ואז פשוט ככה משהו ככה... ומתוך המרכז החדר פשוט פורץ... בענן אבק ואפר ואבנים, יצור גדול ומכוער שנראה כמו כלב חרק משוריין, פשוט ככה עושה ככה, פשוט ככה מסתכל מסביב, די ננעל על צל, ורול קרדיטס. זה אחלה אוכל לכלבים. טוב, בסדר. תזכיר לנו בבקשה, מה ראינו לגבי גמד נלחם בכלב? אני אגיד לך בדיוק מה ראיתם לגבי. A torn tapestry hangs from an iron rod mounted to the south wall. The tapestry depicts King Maler and his guards fighting this thing in a gem-encrusted cavern. כן, צריך לנצח את זה בשביל שנוכל לעבור. כן. אני חושב שאנחנו צריכים לנצח את זה. אנחנו יכולים לעבור בכל מקרה. כן. יש לכם המון אפשרויות, יש לכם המון אפשרויות מעניינות. נראה מה תעשו בבמבה. אני פותח את הפורטבול הול מתחת לפסל. אני החלטתי... I'm taking the stand with me.
החלטתי על עוד משהו שלפי דעתי יכול להיות נחמד חוץ ממתן אינספיריישן רגיל, ולכן נשאל כל אחד מכם לפי הסדר, לפי הסדר שאני רואה ברשימה למטה, שזה די, כן, לפחות אצלי, מעידן ליואל ועם כיוון השעון. בואו נעשה את זה לפי האינישיטיב. האם איזושהי תכונת אישיות שלכם, flaw או bound או whatever, סיבך לכם את הפעולות? היום? במפגש הזה, כן. נו. האם זה הפריע לכם או הקשה לכם או הכתיב לכם משהו שאולי לא אופטימל? כן. מה? תקריא את זה. I will do anything for fame and renown. היא יודעת שהיא ממלכודת ואומרת, היי, אנחנו ממלכודת, בוא נשאר עם המלכודת. אוקיי, קח אינספיריישן. ולשיר היה אפס כי היא השתמשה בקודם, אז אתה לא מקבל. יופי. עוד מישהו רוצה לענות על השאלה הזאת בחיוב? היום לא עשיתי שום דבר שטוטניקי, אמיתי, או להכניס את כל הקבוצה לצרות תציבות, אז לא, אני לא חושב. אוקיי. אז האם האליינמנט שלכם סיבך לכם את הפעולות איכשהו? זה בעייתי, אבל הוא ניוטרל. אני לא מתייחס לאליינמנט בצורה שאני משחק, אז... אוקיי, אם יש לכם עוד הצעות לגבי דברים כאלו שיכולים להיות מעניינים, תגידו לי. אני אעשה אתם לרשימה. וזהו. אני לא זוכר את ההגדרה הזאת כזה טוב. יש לי הצעה. כן. ההצעה שלי זה Fight MVP. אני קשה לי עם זה, כי יש דמויות שהן... מאוד מוכוונות לזה, ותמונות שהן לא ממש, אז זה בדרך כלל יהיה אותם 2-3 דמויות תמיד בהקשר הזה. אני יודע, אבל עדיין. ההצעה שלי זה פשוט אם מישהו יכול להמליץ על מישהו אחר שהוא חושב שמשהו שהוא עשה היה ממש טוב. זה גם יכול להיות מעניין. כן, זה לגיטימי גם. כן, בין אם זה קרב ובין אם זה יוטיליטי. אני היום ברחתי כמו תרנגולת, אפילו שאני אומר. תרגיש חופשי גם להגיד דברים כאלו באמצע המשחק של וואו, זה היה מגניב, ממש מגיע לך אינספיריישן, ואם אני חושב שאתה צודק, אני אגיד שכן. לדוגמה, אני חושב שהסטן שעידן עשה על קצה הסיקלינג ריידי היה מדהים. זה לא משהו ממש יוצא דופן. הוא מתכווץ, מחכה למכה, מתקרב. זה לא היה ממש יוצא דופן. זה די מוגדר במכניקה שלו. כן, זה די צפוי ממנו. כן, זה גם עם הפרל הזה שלי היה עובד, הוא היה ממש טוב, כן, כי זה תוקע אותו באזור הזה, אבל... קוביות. טוב, אם אין עוד משהו שאתם רוצים להגיד. היום לא היינו מרשימים חוץ מהקוביות של ה... וואו, תקשיב, הצלות של המפלטת, וואו. כן. זה גם היה במשחק הקודם ככה, זה מעצבן. אין לי הרבה קסמים ו... במשחק הקודם הוא נכשל במלא קונסט. רגע, יש לי שאלה. We seriously don't have time to deal with this little bugger? לא, זה קרב יחסית מסובך, ועכשיו כבר 11, ואני עוד צריך לטפל בכלבים. אוקיי, וואו, אוקיי, זה מעניין. אז זה לא יהיה רק להפציץ, להפציץ, להפציץ. אני מכיר את הטוקן עצמו, אבל ב3.5. מה שאני רואה... אני אנסה קודם כל פיירבול, כן. אחר כך אני אתקדם מעלה. אוקיי. איך קוראים ליצור הזה אם מותר לנו לדעת? בולט. אני חושב מצרפתי. אני מעדיף לא להגיד שמות של יצורים עד שאתם יותר מכירים אותם, אבל בסדר, אם כבר אמרתם. אנחנו לא נכנס את זה או משהו, זה לא... כן, כן. לא, סבבה, בסדר. או בגרסה של 2.2, קריס אדמה. טוב, אם אין למישהו עוד משהו להוסיף, אנחנו נסיים. לילה טוב. לילה טוב. האמת, אני מכיר אותו בתור ארף שאוט. סטרים אנדד.